וקראו כל הסיפור. אומר השל"ה הקדוש, אתה מבין שאם קוראים את כל הנושא הזה של יוסף ומכירת יוסף ויוסף במצרים, קוראים את זה בימי החנוכה, סימן שיש קשר בין חנוכה לבין יוסף. כך כותב השל"ה הקדוש בפתיחה למאמרים שלו בפירושו על התורה שבכתב. במגלה עמוקות, בפרשת מקץ, כותב המגלה עמוקות, בימי מלך יוון נפרה חטא יוסף. בימי מלך יוון נפרה חטאו של יוסף, והגימטריה של יוסף זה מלך יוון. מלך יוון, מלך זה גימטריה 90, ויוון 66, ביחד 156. ידוע לכולם שגימטריה של יוסף זה גם גימטריה של ציון. ציון ויוסף זה אותה גימטריה, וחז"ל הקדושים אומרים כל מה שהראה ליוסף הראה גם לציון. אומר המגלה עמוקות, תדע לך שהפסוק השני בתורה, כידוע לכולם, הפסוק השני בתורה, התורה רומזת לגלויות, אומרת התורה, והארץ את התוהו זו גלות בבל, ובוהו זו גלות מדי, וחושך זו גלות יוון. אומרים חז"ל במדרש, למה יוון נקראים בשם חושך? שהחשיכו עיני ישראל בגזרותיהם, שציוו על עם ישראל, כתבו לכם על קרן השור, אין לכם חלק באלוקי ישראל. הגזרה שעשתה חושך בעם ישראל, זה כתבו לכם על קרן השור. מה פתאום הם ביקשו לכתוב על קרן השור דווקא? למה לא על האוזן של החמור? מה פתאום על קרן השור? כותב המגלה עמוקות פרשת מקץ, כי אז בצבצה חטא מכירת יוסף. הם רצו לעורר את חטא מכירת יוסף, והיות ויוסף נקרא שור, כמו שאומר משה רבינו פרשת וזאת הברכה, בכור שורו הדר לו וקרני ראם קרניו, אז הם ציוו לכתוב על קרן השור, אין לכם חלק באלוקי ישראל, כדי לעורר את העניין של מכירת יוסף. סיבה נוספת היא כמובן בגלל חטא העגל. חטא העגל גם הוא קשור לעניין הזה, כמו שנאמר, אמנם זה עגל ולא שור, אבל ידוע שדוד המלך קורא לזה וימירו את כבודי בתבנית שור אוכל עשב, אז הוא קורא לזה בשם שור. וכן תמצא, אומר המגלה עמוקות, כי בסופי תיבות של ארבע התיבות הראשונות בפרשת מקץ, והיא מקץ שנתיים ימים ופרעה חולם, והיא מקץ שנתיים ימים, יש לך ארבע מילים שסופי התיבות שלהם יוצרות את הגימטריה של 180. ויהי זה יוד, מקץ זה צדיק, שנתיים ימים פעמיים מהם, יוד וצדיק זה 100, פעמיים מהם זה 80, ביחד קיבלת גימטריה של 180. אז נשלמו 180 שנה של יצחק אבינו, שהיה חי 180 שנה, קראנו פרשת וישלח שהוא נפטר בגיל 180 שנה, הוא האבא משלושת האבות שהאריך חיים הכי הרבה. גם אברהם היה צריך לחיות ככה, כמו שכתוב בחז"ל, אבל הקדוש ברוך הוא לקח אותו 5 שנים קודם, והוא אמר לו, אתה תיקבר בשיבה טובה, כדי שלא יראה את עשיו יוצא לתרבות רעה, אז לכן לקחו אותו 5 שנים קודם. יעקב אבינו נלקח 4 שנים קודם, הוא נלקח בגיל 147, וחז"ל מונים כמה וכמה סיבות, לא כרגע הזמן. יצחק אבינו הגיע למקסימום 180 שנה. כותב המגלה עמוקות, דע לך, כי באותו זמן שפרעה חולם, אנחנו נקרא את זה בעזרת השם בשבוע הבא, ויהי מקץ שנתיים ימים ופרעה חולם, ופרעה חולם במשך שנתיים ימים, עד שמגיע הרגע שעלתה נפשו של פרעה לצאת מהגוף שלו, ואז היה עבר שם שר המשקים ואמר את חטאי אנוכי מזכיר היום, ובאותו יום הריצו את יוסף מן הבור. הריצו את יוסף מן הבור, מתי זה היה? על פי הגמרא בראש השנה, זה היה בראש השנה, כך אומרת הגמרא. אומר המגלה עמוקות, ובאותו יום שהריצו את יוסף מן הבור, הוכנס יצחק אבינו לבור. יצחק אבינו נפטר בראש השנה, על פי דבריו פה, ויש קשר בין יוסף לבין יצחק. ונפטר וקברוהו עשיו ויעקב בניו. ובאותו יום שנקבר יצחק אבינו, עלה יוסף לגדולה. באותו יום אמר לו, אתה תהיה משנה למלך, הוא נמצא במצרים, זה קורה בחברון, בשתי מקומות שונים, וזה מה שאירע. וכן תמצא שנקרא יצחק אבינו בשם יצחק, כפי שכתבו רבותינו בראשם הזוהר, שיצחק זה חיבור של שתי מילים, קץ חי. יצחק זה חיבור של שתי תיבות, קץ חי. מה החיבור של שתיהם? אז ידוע מה שכל המפרשים אומרים, שיצחק אבינו הרי מת בעקידה, כמו שכותב השיבולי הלקט,
שיצחק אבינו, האמת שזה מופיע גם באור החיים, אפשר לראות את זה כאן, בשם המדרש תלפיות ועוד, יצחק אבינו נולד עם נשמה שנקראת נשמה של נוקבה, כך כתוב, נשמה של נוקבה לא יכולה ללדת. בגיל 37 בעקידה פרחה נשמתו, ואז הוא קיבל נשמה של דוחרה, כמו שכתוב בזוהר, בהרחבה גדולה, מדרש תלפיות, אור החיים, כולם מביאים את אותו קו. מילה, יצחק אבינו פרחה נשמתו בעקידה, והנשמה הזכרית נכנסה בו בעקידה. הנשמה הזאת של הנקבה שהייתה לו, מה שנקרא בשפתנו נשמת הנוקבה, נכנסה בתוך העיל. ברגע שהוא הקריב את העיל תחת יצחק בנו, אז בעצם זה יצחק בנו, למה? כי הנשמה הנקבית הייתה בתוך העיל. כשאתה אומר שהאפר של יצחק אבינו צבור לפני הקדוש ברוך הוא, כמו שכתוב בפרשת בחוקותיי, נאמר זכירה אצל יעקב ונאמר זכירה אצל אברהם ולא נאמר זכירה אצל יצחק, אומר רש"י פרשת בחוקותיי, וזכרתי את בריתי יעקב ואף את בריתי יצחק ואף את בריתי אברהם אזכור, שואל רש"י למה אין זכירה אצל יצחק, אומר רש"י פשוט מאוד, כי יצחק אפרו צבור לפניי, האפר שלו, איזה אפר שלו, הוא חי ברוך השם עד 180 שנה, קראנו את זה בשבת שעברה, אז איזה אפר שלו, אלא מה, זה אפר של העיל, אז למה אתה אומר אפרו של יצחק, אבל אם אתה אומר שהנשמה של יצחק אבינו נכנסה בתוך העיל, אז זה פירוש דבר, זה אפרו של יצחק, זה מה שעלה שם, אז מובן היטב, מה החיבור שיש כאן? אומר השלה הקדוש, על פי זה גם תבין טוב מאוד, שבאותו יום שיצחק אבינו נפטר, באותו יום הוא גם קם לתחייה, זה נקרא קץ חי, כי הנשמה הנקבית שלו הסתלקה, והנשמה הזכרית שלו נכנסה, ובאותו רגע שפרחה נשמתו, כותב השיבולי הלקט ביתחול תפילה, פתחו מלאכי השרת ואמרו, ברוך אתה השם מחיי המתים. אז הברכה השנייה שאמרנו בתפילת עמידה, זו הברכה של מחיי המתים שנוסדה אז על ידי מלאכי השרת, שראו שיצחק אבינו, פרחה נשמתו, הוא מת וחזר בחזרה לחיים. אומר על פי זה המגלה עמוקות, יצחק הוא קץ חי. ברגע שהגיע קיצו של יצחק אבינו כאן בעולם הזה, התחיל יוסף לחיות. אז הוא עלה לגדולה בן 30 שנה, ואז הוא פרח לגאולת עם ישראל. ודע לך, כותב המגלה עמוקות, שגלות יוון הייתה כנגד יצחק אבינו. למה גלות יוון כנגד יצחק אבינו? לפי שיצחק חי 180 שנה. ימי חייו של יצחק אבינו היה 180 שנה. וכן יוון שלטה בירושלים 180 שנה. יוון שלטה בירושלים החל משנת רשיות ג' לבניין בית המקדש השני, כמו שכותבים כל המפרשים, משנת יגר סהדותה, יגר, משנת רשיות ג' התחילו היוונים לשלוט בירושלים, והשליטה שלהם נמשכה על פני 180 שנה, כמו שראה יעקב אבינו בחלום הסולם. אומר הרמב"ן בחלום הסולם בפרשת ויצא, הוא ראה שר מלכות בבל עולה 70 שליבות בסולם ויורד, ראה שר מלכות מדי עולה 52 שליבות בסולם ויורד, ראה שר מלכות יוון עולה 180 שליבות בסולם ויורד. אז פירוש הדבר, הוא ראה שיוון תשלוט בירושלים 180 שנה. 180 שנה זה בדיוק כשנותיו של יצחק אבינו. התואם לזה הוא פשוט מאוד. זה קרה, יוון שלטה בבית המקדש בבית השני. הבית השני היה מכוון כנגד יצחק אבינו. כמו שכתוב בחז"ל, בגמרא בחולין, הבית הראשון נקרא בשם הר, כמו שאברהם אבינו קרא לו, אשר יאמר היום בהר השם יראה. הבית השני נקרא בשם שדה, כמו שנאמר, ויצא יצחק לסוח בשדה, והבית השלישי שיבנה במהרה בימינו נקרא בשם בית, כמו שאמר יעקב אבינו, אין זה כי אם בית אלוקים וזה שער השמיים. אז יוצא שהבית השני מכוון כנגד יצחק, ושלטו בו היוונים כמניין שנות חייו של יצחק אבינו. כותב המגלה עמוקות, ולכן נקראת גלות יוון בשם חושך, היא מידת יצחק. זה לא כל כך הבנתי מה זה קשור למידת יצחק, אני חושב בגלל שהוא היה עיוור, והיות והוא היה עיוור במשך 57 שנים, הוא התעוור בגיל 123 לחייו, והיה עיוור עד 180 שנה, זה 57 שנות עיוורון, רחמנא ליצלן, ואולי בגלל זה מידת יצחק נקראת בשם חושר, כיוון שהוא לא ראה, אני חושב שזה הפשט, ולכן נקרא יוסף בשם קץ חי, ברגע שהגיע קיצו של יצחק אבינו, התחיל חייו של יוסף הצדיק. ממשיך המגלה עמוקות, ומלך יוון גימטריה יוסף נפרע חטא של קרן השור, גם מזלו של יוסף הוא נוגה וקליפת יוון נוגה. טוב, כמובן צריך לדעת מה זה, יש מראה הנבואה, לא ניכנס כרגע לנוגה. ונעשה נס על ידי נרות חנוכה, כי אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה, והיוונים גזרו על מילה בשבת ותרויהו כנגד יוסף הצדיק.
הגזרות שלהם על מילה ושבת מכוונים כנגד יוסף הצדיק. למה? יוסף זה מידת היסוד, זה הברית, אז כיוונו כנגדו, וחוץ מזה גם יוסף אמר לכל המצרים שיאמו לו את עצמם, אנחנו נקרא את זה בעזרת השם בפרשת מיקץ, כאשר התחיל הרעב, הוא אמר להם מי שרוצה לקבל אוכל צריך למול את עצמו, כיוון שהאוכל צריך לבוא דרכו, ואם האוכל יבוא דרכו אז צריך את מידת היסוד, כמו שמסבירים שם המפרשים. ודבר נוסף הוא אומר גם שבת, גם שבת שייכת ליוסף הצדיק כידוע לכולם, נקרא את זה גם כבעזרת השם פרשת מיקץ, ותבוח טבח והכן, ואין הכן אלא שבת שנאמר, והכינו את אשר יביאו, אז שבת זה גם הבחינה של יוסף הצדיק. וכן מילה, שזה המידה של יוסף, נמצאת ביום השמיני, וביום השמיני יש בהם קוף פי שעות. כותב המגלה עמוקות, יום השמיני יש לך 180 שעות, ולכן כזריזים מקדימים מיד למחרת יום ח', הרי קוף פי שעות ונעשה הנס 8 ימים. עד כאן הדברים של המגלה עמוקות, פרשת מיקץ. מה חודש? זה גם כן חודש, אבל חודש לא קשור ליוסף. אין חודש, חודש קשור לכל אחד מהשבטים, כל אחד מהחודשים יש לו חודש. נכון שבתוך השמונה ימים שעכשיו יש לנו, כותב הבן ישחי, כותב הבן ישחר, אחידו, כולם כותבים שבמי החנוכה יש לך הכל, יש לך גם שבת וגם חודש וגם מילה. מי שבעזרת השם ייוולד מחר, יהיה נימול ביום שישי הבא. אז אם אלה הוא גם בחנוכה שמונה ימים, חוץ מאיזה לנו שבת, השבת זה שבת חנוכה וראש חודש, יהיה לנו בשבוע הבא. דרך אגב, דבר נדיר, ראש חודש טבת יהיה רק יום אחד, גם כן השנה, אחד מהדברים הנדירים שיש בשנה הזאת. טוב. המגלה עמוקות, פרשת ואתחנן, אופן ריש נון ב', מוסיף עוד קטע אחד ואומר, ולפי שירובם יצא מן יוסף, לכן אנטיוכוס הוא בגימטריה יוסף. מה הקשר דווקא בירובם? זה סיפור בפני עצמו, אין לנו את הזמן להיכנס לזה, אבל הוא מביא שאנטיוכוס זה גימטריה יוסף, שהיה מלך יוון, שהוא גם כן גימטריה יוסף, ואמר, כתבו לכם על קרן השור, אין לכם חלק באלוקי ישראל. עד כאן הדברים של המגלה עמוקות, פרשת ואתחנן, אופן ריש נון ב'. תוספת קטנה הוא מוסיף שמה, אבל לא באותו מקום, אלא דווקא בפירושו על התורה, ומזמור מם בתהילים מדבר ביוסף. מזמור מם בתהילים מדבר ביוסף הצדיק. אשרי הגבר, אשר שם השם מבטחו, ולא פנה אל רהבים וסתני כזב. חז"ל דורשים את זה על הפנייה של יוסף הצדיק לשר המשקים, כי אם זכרתני, והזכרתני והוצאתני מן הבית הזה, חז"ל דורשים את הפסוק הזה. ונאמר שם, כבו קיוויתי אל השם, וית אליי, וישמע שעבתי, ויעלני מבור שעון, ומתית היוון. דיבר פסוק זה כלפי יוסף הצדיק, שהיה בתחילה בבור שעון, שהיה בבור שהיה בו נחשים ועקרבים, ואחר כך מתית היוון, שהיה בבית האסורים. אבל המשמעות העמוקה של זה, תית היוון, היוון זה אותיות יוון. אומר המגלה עמוקות, מצאת כאן גם חיבור בין יוסף לבין יוון. טוב, כמובן שהדברים צריכים ביאור, רק דבר אחד, נחזור לדברי השלה הקדוש שכותב שהפרשיות האלה תמיד חלים בחנוכה, ואם הם חלים בחנוכה, אז אתה מבין שיש קשר בין יוסף לבין חנוכה, וצריך ודאי למצוא את זה. מצאתי בספר אמונת איתך, רעיון מאוד יפה, שהאמת היא שהמגלה עמוקות לקח שורה אחת מתוך דבריו, והוא עומד על מה שכתוב בפסוק השני בפרשה שלנו. וישראל אהב את יוסף מכל בניו כי בן זקונים הוא לא. אומר שם רש"י, מה זה בן זקונים? בר חכים, כל מיני פירושים. בין השאר הוא כותב שם שאת כל התורה שהוא למד בישיבת שם ועבר, הוא העביר ליוסף. כך מביא שם, כך מביא רש"י במקום. אומר בעל הטורי, מה זה זקונים? אומר בעל הטורים, זקונים, פירוש הדבר, חמישה מתוך שישה סדרי משנה הוא העביר לבן שלו. זה ראשי תיבות של זקונים. מה זה החמישה? זרעים, קודשים, נשים, ישועות מועד. ישועות הכוונה לנזיקין. אז חמישה מתוך שישה סדרי משנה הוא העביר לבן שלו. מה חסר כאן? מה חסר? טהרות חסר. שואל הספר אמונת איתך, ואיפה הטהרות? אומר הספר אמונות איתך, טהרות זה יוסף בעצמו. יוסף בעצמו הוא טהרות. למה? כי הוא מידת יסוד. ומידת יסוד יסודה בטהרה. אז הוא אומר, אז זה המידה שלו, היא המידה השישית. ובשישה סדרי משנה זה סדר טהרות, והוא מכוון כנגד יוסף. והיות וחנוכה כנגד יוסף, לכן הקפידו הכהנים לקחת פח בשמן טהור ולא להשתמש בשמן טמא. אף על פי שאפשר להשתמש, כי טומאה הותרה בציבור, הם הקפידו לקחת טהור. למה?
כי כל יוון היה כנגד יוסף. אם כל יוון היה כנגד יוסף, המידה שלו טהרה, לכן אנחנו השתמשו דווקא בשמן טהור, ולא רצו להשתמש בשמן טמא. ולכן חנוכה הוא יוסף, שהוא יסוד הטהרות. וזהו שאומרים בעל הניסים, מסרת טמאים ביד טהורים. מה זה מסרת טמאים ביד טהורים? הכוונה, כי היסוד של חנוכה שייך לטהרה, וטהרה שייכת ליוסף, זו המידה שלו. וזהו שאנחנו אומרים, ואחר כך באו בניך, ותביר ביתך, ופינו את היכליך, ותיהרו את מקדשך. יוצא שהיסוד של חנוכה שייך לענף הטהרה, וענף הטהרה זה היסוד שקשור ליוסף הצדיק. עד כאן הביאור של הספר אמונת איתך. לאחר ההקדמה הזאת, אנחנו בעזרת השם רוצים להיכנס לפרשת השבוע, ולקשר אותה בסייעתא דשמיא אל ימי החנוכה, ככל שידנו משגת, אבל נפתח ברשותכם בעניין הצלת ראובן את יוסף. מבלי כרגע להיכנס, נגיע לזה בהמשך, האחים פוגשים את יוסף לאחר שאבא שלו שולח אותו לראות את שלום אחיו. לך נראה את שלום אחיך ואת שלום הצאן, והשיבני דבר. ויוסף מגיע לשכם, והוא פוגש איש, הוא אומר לו, מה תבקש? אומר, את אחי אנוכי מבקש. ויאמר, אומר לו המלאך, שמעתי אומרים, נשאו מזה. יפה. נשאו מזה, כי אמרו על חודותיינה, הדברים ידועים. מגיע יוסף, ברגע שהוא מגיע, אומרים שמעון ולוי, הנה בעל החלומות על הזה בא, בוא נהרוג אותו. האחים יושבים לדון אותו, תכף אנחנו נראה על מה דנו אותו, ומחליטים להרוג אותו. אומר להם ראובן, אל תשפכו דם. השליחו אותו אל הבור הזה אשר במדבר, ויד אל תשלחו בו. למען הציל אותו מידם להשיבו אל אביו. אומרת התורה, תדע לך, שיהודה, ראובן, עשה פעולה, והפעולה הוא ביקש לא לעשות פעולה שיש בדם. הוא ביקש לקחת אותו ולהשליך אותו אל הבור הזה. תכף אנחנו נראה מה חז"ל מספרים, מה יש בבור הזה. אבל התורה מעידה עליו, למען הציל אותו מידם, להשיבו אל אביו. צריך לדעת שראובן עשה את המעשה הזה, זה מעשה שאנחנו נראה לנו פשוט. אבל צריך לדעת שהמפסיד העיקרי מהצלת יוסף הצדיק הוא ראובן. אני אומר במחשבת שלנו, כמובן זה לא מחשבות של שבטי קה, שבטי קה זה מחשבות תמירות ונעלות שאין לנו השגה בכלל. אבל צריך לדעת שהקונקורנט, אם אפשר לומר, מי שמתמודד מול ראובן על הבכורה, זה יוסף הצדיק. או בכורה של רחל, או בכורה של לאה. אלה השניים שנמצאים על כף המאזניים. אם יעקב אבינו יחליט לדחות את ראובן, הוא ימנה במקומו את יוסף. ראובן יודע שאם הוא נשאר, ויוסף איננו, הוא זוכה להיות הבכור לנצח, אף אחד לא ייקח לו את הבכורה, הוא לא ייקח את הבכור של בילה או של זלפה, כי הם לא אמהות, אלה שפחות. אז הוא יודע שאם חס וחלילה יקרה משהו ליוסף, אז הוא זה שאמור להרוויח את זה, אני אומר להרוויח במרכאות, אוי לרווח הזה. אבל זה מה שהמציאות מדברת בעד עצמה. ואתה רואה שראובן מסר את נפשו, מסר את נפשו להציל אותו, למרות מה שנקרא שהוא יפסיד מהצלה הזאת. לאחים, אומר האוזניים לתורה, לא מעניין אותם מי הבכור, אם זה ראובן או יוסף, מה אכפת להם? הם תמיד כפופים לזה שהוא בכור. אם זה ראובן או יוסף, אין להם נפקמינה. אבל לראובן עצמו כן יש נפקמינה. אם אתה רואה, אם יוסף איננו, אז הוא נבחר בכור לנצח. אם הוא נמצא, הוא מתמודד מול מישהו אחר. הניסיון הזה, אין לנו השגה מה היה עומק הניסיון הזה. מאיפה אנחנו יודעים? כי התורה כותבת, אל תשפכו דם, השליחו אותו אל הבור הזה אשר במדבר. אומרים חז"ל, אומר הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אמר לראובן, אתה פתחת בהצלת נפשות, אתה רצית להציל אותו, זה מה שכתוב כאן, למה להציל אותו מידם? חייך שאין מפרישים הרי מקלט תחילה, אלא בתחומך. אומר הקדוש ברוך הוא, העיר הראשונה, פרשת בספר דברים, אז יבדיל משה שלוש ערים בעבר הירדן מזרח השמש. משה רבינו, אחד הדברים האחרונים שהוא עשה לפני מותו, בני גד ובני ראובן ביקשו נחלה בעבר הירדן, לראובן היה הרבה צאן והוא ביקש נחלה בעבר הירדן, אמר מיד בעבר הירדן הפרישו שם שלוש ערי מקלט. מה הייתה העיר הראשונה שהפרישו? העיר הראשונה שהופרשה, אומרת התורה, את בצר במדבר לראובני. זאת אומרת, העיר הראשונה שהופרשה הייתה בנחלת ראובן, נקראת בשם בצר. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה מסרת את נפשך להציל את נפשו של יוסף, ומה אמרת? אשליך אותו על הבור הזה אשר במדבר, ויד אל תשלחו בו, למען הציל אותו מידם. אני אתן לך את המקום הראשון, שיהיה הצלה למי שבורח מגואל אדם,
איזה מקום זה שאדם בורח מגואל אדם, זו עיר מקלט, זו הראשונה תהיה בנחלה שלך, זה מה שזכה ראובן בראש ובראשונה. אומר אז נא אוזניים לתורה, למדו את זה מגזרה שווה במדבר במדבר. כתוב את בצר במדבר לראובני, הוא אומר כאן אל הבור הזה אשר במדבר, אז לומדים גירה שווה בור בור, וזה מה שהוא זכה בעקבות המעשה שלו. רש"י הקדוש אומר, למען הציל אותו מידם, אומר רש"י, רוח הקודש מעידה על ראובן, שלא אמר זאת, אלא להציל אותו. שיבוא הוא ויעלנו משם, המטרה שלו הייתה ישים אותו בבור, הוא הולך לחזרה עכשיו לאבא שלו לשרת אותו, ברגע שהוא יגמור לשרת אותו, הוא יחזור בחזרה ויוציא אותו. אמר ראובן, אני בכור, בגדול שבכולם, ולא יתלה הסירחון אלא בי. אם יקרה משהו, יגיד, אתה הבכור, איפה האחריות שלך? בכור הוא אחראי על האחים שלו. למה לא לקחת האחריות? לכן הוא מסר את נפשו למען ההצלה הזאת. הבאנו את כל זה כהכנה לקראת ביאור של שתי קטעים בדברי רבותינו. הראשון במדרש שלא נמצא בפנינו, אבל כולם מביאים אותו. זה מדרש כנראה שהיה כתוב ואינו נמצא כרגע בפנינו, אבל היות ויש לנו עתקה מרבותינו, כולם מעתיקים אותו אחד אחרי השני. אומר לנו שלמה המלך בשיר השירים, הדודאים נתנו ריח והפתחנו כל מגדים. חז"ל הקדושים דורשים על הפסוק הזה. הדודאים נתנו ריח זה ראובן בשעה שהציל את יוסף. והפתחנו כל מגדים זה חנוכה. פירוש הדבר, המדרש מחבר שני דברים. את ראובן בהצלה שלו, פרשת השבוע, פרשת וישב, אומרת התורה, ויד אל תשלחו בו למען הציל אותו מידם להשיבו אל אביו, והפתחנו כל מגדים זה חנוכה. אז מה כל אחד שואל את עצמו? מה החיבור שיש לך בין הצלת ראובן לבין החנוכה? איפה נקודת המפגש? הדודאים נתנו ריח, יעקב ראובן מצא דודאים בשדה והביא אותם לאמא שלו ומסרה אותם לרחל ולכן זכתה בבן יששכר. מה זה קשור הדודאים נתנו ריח, מה זה קשור לחנוכה? בגלל שהדודאים נתנו ריח שהוא הלך להציל את ראובן, את יוסף מן הבור, לכן זכה לחנוכה. מה הקשר בין שניהם? טוב, כדי להסביר את זה בוא נשאל עוד שאלה אחת וגם אותה קשה להבין, אבל בעזרת השם שניהם ביחד ייתנו לנו את התשובה, ייתנו לנו את התשובה להבין מה מונח כאן בכל הסוד הזה של חנוכה. הגמרא במסכת שבת מביאה הגמרא שתי ממרות אחת ליד השנייה. אומרת הגמרא בפרק בימי מדליקין, אמר רב כהנא דרש רבי נתן בר מניומי משמי דרבי תנחום, נר חנוכה שהניחה למעלה מ-20 אמה פסולה כסוכה וכמבוי. נר חנוכה שהניח אותה למעלה מ-20 אמה פסולה כמו סוכה וכמו מבוי. מה זה 20 אמה? 20 אמה זה פחות או יותר 12 מטר. אם ניקח כל אמה 60 סנטימטר, אז זה בערך 12 מטר. ממרה נוספת, אמר רב כהנא, דרש רבי נתן בר מניומי משמי דרבי תנחום, מאי דכתיב והבור ריק אין בו מים? ממשמע שנאמר והבור ריק, אינני יודע שאין בו מים? אם אתה אומר למישהו הבור ריק, אם אתה אומר הבורק, אז הבורק, מה צריך להגיד הבורק אין בו מים? מי שאומר לך, תגיד, יש משהו בבגש? אומר לו, הבגש ריק. אז אומר לו, הבגש ריק, אין קרטונים. אם אמרת הבגש ריק, אז הוא ריק. מה צריך להגיד, הבורק אין בו מים? אמרת שהוא ריק, מה צריך להגיד, מה יש בו? אז אין בו, אז הוא ריק. ממשמע שנאמר, והבורק אין בו מים, למה צריך לומר, הבורק אין בו מים? כתוב, הבורק. מה תלמוד לומר, אין בו מים? מים אין בו, אבל נחשים ועקרבים יש בו. זה הדרשה המפורסמת של רבי תנחום שסמוכה לחנוכה, והשאלה שכולם שואלים זו שאלה מתבקשת. מה השאלה שכולם שואלים? מה הקשר בין שני הממרות המחוברים האלה ביחד? לא צריך להיות שיהיה קשר, לא חייב להיות שיהיה קשר. לפעמים שמופיע בעל ממרה אחת מופיעים את הממרה השנייה, לא תמיד יש קשר ביניהם. אבל כמובן שאם אתה רואה שתי ממרות סמוכות לשנייה והסוגיה הסוגיה של חנוכה, ואתה מוצא פתאום הבור אין בו מים רבי יוסף, אז דבר ראשון אתה מוצא שמה? שיוסף קשור לחנוכה, והבור של חנוכה קשור לחנוכה. אז אתה מובא דבר נוסף, שמי הציל אותו? ראובן. אז זה הדודאים נתנו ריח, זה ראובן, והבטחנו כל מגדים זה חנוכה, כי אתה מוצא שיש קשר בין ראובן לבין חנוכה. אלה הדברים הפשוטים שנראים לנו בביור העניין, אנחנו רק רוצים לבאר מה הסוד התמון כאן בסייעתא דשמיא. לפני שנתקדם אני רק רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה, מניין לו לרבי תנחום שכתוב שהבור ריק אין בו מים אבל יש בו נחשים ועקרבים? אולי מה שכתוב הבור ריק אין בו מים אבל יש בו פחיות, מי אמר שהכוונה שיש בו נחשים ועקרבים? מים אין בו אבל מישהו שם שם, הוא רצה לחסוך 30 אגורות לפחית והוא אסף שם מלא פחיות, מים אין בו אבל פחיות יש לו, מי אמר לך שהכוונה שנחשים ועקרבים יש בו? אולי צרורות יש שם, מאיפה אתה יודע? מניין לו לרבי תנחום?
השאלה הזאת זה שאלה שמצאתי בדרשות אבן שואב לתלמיד הרשב"א, ואותו דבר בספר חרדים. ושניהם אמרו שהוא למד את זה מנוטריקון. מה הנוטריקון? הבו ריק, אין בו מים. אם תקח את המילה אין בו, זה ראשי תיבות, אבל נחשים יש בו. מהמילה אין בו, זה נוטריקון, אבל נחשים יש בו. כך אומר הספר דרשות אבן שואב, אותו דבר ספר חרדים, אין בו ראשי תיבות, אבל נחשים ועקרבים יש בו. בפירוש רבנו אפרים, הוא קיצר את זה, הוא אמר רק שתיבות אין, אבל נחשים יש. נו, ברוך השם, מהמילה אין, הוא אומר אבל נחשים יש. טוב, בנחל קדומים הוא כותב, בשם האר"י הקדוש, אומר, אם כתוב ריק, אז זה ריק. אז מה פירוש דבר, אבל מים, הבור ריק אין בו מים, הבור ריק אין בו מים, אבל נחשים ועקרבים יש בו. אם כתוב ריק, אז זה ריק. אז הוא אומר דבר נפלא. הוא אומר, מצד אחד כתוב שהבור ריק, מצד שני כתוב שמים אין בו. משמע, שמים אין, אבל משהו אחר יש. אבל מצד שני כתוב ריק. איך זה מסתדר? הוא אומר, זה חייב להיות דבר שלפעמים הוא נמצא ולפעמים הוא לא נמצא. איזה דברים לפעמים נמצאים, לפעמים לא? נחשים ועקרבים, לפעמים נמצאים, לפעמים לא. למה? אם הם לא באים להיות בבור, אז איפה הם נמצאים? יש להם, איפה הם נמצאים בדרך כלל? יש להם חורים שהם נכנסים בפנים. אז לפעמים אתה מסתכל בפנים, אתה לא רואה לא נחש ולא עקרב. איפה הם נמצאים, הנחשים והעקרבים? נמצאים בתוך הכוכים שבתוך הבור. הם לא נמצאים בחוץ. אז זה מה שהוא אומר, הבור ריק, אין בו מים. הוא ריק, אין בו כלום. כי אם יכלת להסתכל, אין בו כלום. אבל לפעמים יש בו. מה יש בו? אם הנחש החליט לצאת החוצה, קצת להתאוורר, אז הוא יוצא החוצה, אז יש בו. לכן הוא אומר, האחידה, שזה פירוש דבר, נחשים ועקרבים, והוא לא אמר פחיות. פחיות תמיד נמצאים שם. אין פעמים, לא פעמים. אם נמצאים, אז הם נמצאים. נחשים, פעמים נכנסים לתוך החורים והסתקים, אז לפעמים נמצאים, לפעמים לא. טוב, נפלא ביותר. בוא עכשיו נחבר את שני הממרות האלה ביחד. אם אומר לנו, רבי תנחום, שנר חנוכה שהיא נכון למעלה מ-20 עמה פסול, למה פסול? הוא אומר רש"י כי אין עין שולטת בו, אין פרסום הניסה. הפעם בעבר אנשים לא הלכו ככה. אנשים הלכו במרחק גובה של בן אדם. מה זה גובה של בן אדם? גובה של בן אדם, 2 מטר, זה מסתכל. אז גם אם הוא רואה בניין מולו, אז הוא רואה מרפסת אחת, רואה 2 מרפסות, אבל גובה 12 מטר, מי הולך לכזה גובה? אף אחד לא מסתכל כזה גובה. אם לא שלת עינה בגובה של 12 מטר, של 20 עמה, אז ודאי שבבור לא שלת עינה ב-20 עמה. אתה שואל את עצמך, התורה מעידה שראובן רצה להציל את יוסף, איך להציל אותו ליוסף אם יש שם נחשים ועקרבים? אתה אומר שהוא רצה להציל אותו והוא שם אותו בבור של נחשים ועקרבים? הרי הגמרא אומרת מסכת יבמות, אדם שנפל לבור שיש בו נחשים ועקרבים, מעידים עליו שמת. אומרת הגמרא, אם הוא נפל לגוף של עריות, אין מעידים עליו שמת. למה? כי עריות, אם הם לא רעבים, הם לא תוקפים. הם לא תוקפים, עריות אכלו ארוחת צהריים, אחרי זה הם יושנים כמו בשבת, אחרי הצ'ון יושנים כמה שעות, הם לא עושים שום דבר. גם אם אתה מרעיש עם קונגו, הוא פותח עין אחת, אומר, אני מבקש לשמור על השקט. הוא לא, אין לו בעיות, הוא לא מרעיש יותר מדי, הוא לא תוקף. נחשים, הם תוקפים בכל מצב. אומרת הגמרא, נפלת עליהם, ומי התוקף? הייתי ילד, הייתי פעם בקייטנה, היה לוקד נחשים. הוא לימד אותנו כמה דברים על נחשים, באמת דברים מעניינים. הוא אומר, אנשים רואים צחש, הוא אומר, או, עצינו! נחש לא שומע שום דבר, נחשים חרשים לחלוטין. לא שומעים שום דבר, אתה רוצה, אבא לשמע ישראל, הכל אתה יכול להגיד. הוא לא שומע. דבר אחד שמאיר את הנחש, מה? אם אתה עושה תנועה, אתה מזיז את עצמך, אתה עושה ככה, הנחש מזנק. הוא אומר, כן, הוא מרגיש את זה שהזזת, יש שינויים באוויר, הוא הראה לנו את זה בחי. אני היה שמה נחש ישן, הוא צעק לו את כל השמות שיש, קילל אותו בכל הכללות שנמצאות בתוירס כהנים, בשום דבר. הנחש לא זז. ואז הוא נעמד ליד איפה ששרה שם הנחש, ועשה ככה עם היד, הנחש הכניס זינוק. אמר, ראיתם? אז אם אתם רואים נחש, בבקשה, אל תעשו לו קשתה, אל תעשו לו ככה. תעמדו דום, לא לזוז, עד שהוא הולך. למה אם אתה תעשה תנועה אחת, הוא מזנק עליך? זהו, למד לנו בתור ילדים, בקייטנה למדנו כלל אחד. פירוש הדבר, אומרת הגמרא, נפלת לבור של נחשים, זזת שם בתוך הבור, הם מזנקים עליך, זה לא משנה. הראיות, אם הם לא רעבים, פתחו עין, ראו ישו הגיע, אמרו לו ברוך הבא, אנחנו נאכל אותך בערב בעזרת השם. הם לא על המקום מתנפלים עליך. נחשים קופצים עליך על המקום. פירוש הדבר, אז איך יכול להיות שיוסף, זרקו אותו לתוך הבור, זורקים אותו לתוך בור של נחשים, והתורה מעידה שהוא רצה להציל אותו. איך להציל אותו? מה התשובה? שהוא לא ראה? למה הוא לא ראה? אם חנוכה שניחו למעלה מ-20 עמה, אין עין שולטת, וזה בגובה,
בגובה אתה ודאי מסתכל. למה אתה מסתכל? אנשים מסתכלים למעלה. אומר לנו רבי תנחום, מסתכלים למעלה, אבל לא לגובה של 12 מטר. היום בדור שלנו גם לא מסתכלים גם מטר, כולם באייפון, אף אחד לא מסתכל. כולם מסתכלים בריבוע שיש להם מול העיניים. אבל פעם, אומר, מי יסתכל למעלה? אף אחד לא יסתכל למעלה. אומר, למטה אתה ודאי לא רואה. למה אתה למטה לא רואה? כי יש לך קירות, יש לך קירות לבור, יש לך קירות לבור, אז מה? אז הבור הזה סגור מכל הצדדים, אתה לא רואה מה נעשה למטה. לכן מסמיכים את שתי הממרות האלה ביחד. אם תשאל אותי שאלה, מה פתאום הבור ריק אין בו מים, אבל יש נחשים, אז איך הוא רצה להציל אותו? התשובה, שנר חנוכה שניחה למעלה מ-20 אמה פסולה. למה? כיוון שאין עין שולטת. אם בגובה למעלה לא שולטת, על אחת כמה וכמה, בגובה למטה שולטת. רבותיי, רק שאלה אחת לפני שניגש. מה גובה של בור בתורה? התורה שכותבת כי יכרה ישבור, כי יחפור ישבור ולא יחסנו, ונפל שם שור או חמור. מה הגובה של הבור? 10 טפחים. כמה זה 10 טפחים? מטר. מטר פחות או יותר, נכון? מטר. זה פחות או יותר, טפח 10 סנטימטר, 10 טפחים, זה מטר פחות או יותר, נפלא. רבותיי, ממטר יש בעיה לצאת החוצה? יש בעיה לצאת החוצה? אם האדם קצת כבד, אז הוא מבקש ממישהו. תן יד, והוא מושך אותו גם בפנים. פחות או יותר, כן? פחות או יותר, אתה יכול להשתלף החוצה ברגע. לא ככה, זה לא בעיה. אין בעיה למשוך אותך החוצה ברגע. נו, אז מה הבעיה ליוסף לצאת החוצה? מה הבעיה לצאת? חוץ מזה שבור של מטר אתה לא רואה מה נעשה בפנים. רק צינוק, אם אתה מכניס מישהו בתוך קידוח של כזה חפירה, שם אתה לא רואה מה נעשה בפנים. מטר! חייבים לומר שמה? שהבור הזה לא היה של מטר. אז איזה בור זה היה? מה היה העומק של הבור? מה היה העומק של הבור? מהסמיכות של שתי הממרות האלה ביחד שכתוב מה? שנר חנוכה שניחה למעלה מ-20 אמה פסולה, והבור רקן בו מים, חייב להיות שרבי תנחום סובר שמה היה העומק של הבור? 20 אמה. העומק של הבור הוא היה 20 אמה. מאיפה אנחנו לומדים את זה? א', מהסמיכות של הדברים אחד לשני. אבל יש כאן עוד דבר. מה הלימוד הנוסף שיש לנו כאן? הלימוד הנוסף שיש לנו כאן מופיע בפירוש על מסכת תמיד. בפירוש על מסכת תמיד אומר המפרש, כתוב וישליחו, וישליחו, אומרת המשנה, אין השלכה פחותה מ-20 אמה. כתוב השליחו אותו אל הבור הזה אשר במדבר, ויזגלתי בו, השלכה זה 20 אמה. פירוש הדבר, אם כתוב השליחו אותו, לא כתוב הפיל אותו. הפיל אותו זה גם בבור של מטר, אבל השלכה זה 20, ולכן הסמיכות סמוכה אחד לשנייה לנושא הזה. עד כאן יש לנו שתי הממרות האלה ביחד והחיבור שלהם. לפני שנמשיך הלאה בנושא שאנחנו רוצים לעסוק בו היום, אני רוצה להביא לכם מרגלית יפהפייה שמצאתי בספר מגדים חדשים. הוא כנראה אומר את זה מעצמו, אבל הברקה. הוא מביא דבר, בעל הממרה של נר חנוכה ובעל הממרה של הבורק המומביים והנחשים יקרבים יש בו, קוראים לו רבי תנחום. זה השם שלו. דרש רב כהנא, אבל הבעל הממרה הוא רבי תנחום. זה בעל הממרה. אומר הספר מגדים חדשים, אני רוצה לספר לך סיפור על רבי תנחום. בוא תקרא את הסיפור, הסיפור הזה מופיע בגמרא בסנהדרין דף למתת. מספר את הגמרא. אומר לקיסר לרבי תנחום, הקיסר פגש את רבי תנחום ואמר לו, תא להבי כולן לעם אחד, בבקשה בוא נהיה מאוחדים, מאוחדים, מה שנקרא, נייצר אחדות בין הקיסר לבין עם ישראל. מה המטרה שלו? אומר המדרש ביאלקו שימוני בצפניה, בפרק ג', אמר הקיסר, בוא ונהיה כולנו לעם אחד, לקיים מה שנאמר, כי אז זה הפוך אל עמים שפה ברורה, לקרוא כולם בשם השם, לעובדו שכם אחד. בעזרת השם, יבוא משיח צדקנו במהרה, מה יהיה? להפוך כל עמים שפה ברורה, לקרוא כולם בשם השם, ולעובדו שכם אחד. אז מה אתה צריך להכיר שיבוא משיח? בוא נעשה זה נאו, עכשיו נתחיל כבר עכשיו, אחדות לקראת בואו של משיח. אמר לו רבי תנחום, לחיי, מה זה לחיי? חבוד. מתחילים בעזרת השם להתאחד. נו, נפלא. אמר לו רבי תנחום, יש בעיה. ומה הבעיה? ענן דמהלינן לא מצינו מהבק כבתייכו. אנחנו כבר מעולים מגיל 8 ימים. אנחנו לא יכולים להיות ביחד. למה? כי אתם ערלים ואנחנו מעולים. אז בחיים לא נהיה ביחד. אומר רשי, אורלה לא גודלת. אז מלא אנחנו כבר מעולים, נגמר. מה הדרך היחידה לעשות? שאתם תמולו את עצמכם, מה שנתנו עצה בשכם, מה הם אמרו? אתם רוצים להיות כמונו? בבקשה, תמולו את עצמכם, ואז תהיו כמונו. אמר לו, אם אתה רוצה, בבקשה, תמול את עצמך, ואז נהיה כולם ביחד,
שפה אחת ודברים אחדים, שפה ברורה, לקרוא כולם בשם השם. יפה, אמר לו הקיסר, מימר שפיר כאמרת, אמרת נכון, אתה צודק? אנחנו לא יכולים להיות ביחד כי אתם מהולים, ואנחנו לא. אבל מי הוא כל זה זכי למלכה לשדוע לביבר? מי שמנצח את המלך, מה עושים לו? זורקים אותו לתוך ביבר. מה יש בביבר? חיות טורפות נמצאים שם בתוך ביבר, וכל אחד שהמלכות לא רצה אותו, רצה להיפטר ממנו, שם אותו בתוך כלוב, היה שם אריות ונמרים וברדלסים ונחשים ועקרבים, כל החיות הטורפות, ופתחו את החור וזרקו אותו בפנים. אמר, היות ואתה ניצחת את המלך, זה דבר שלא יעשה, למלך תמיד אומרים כן, לא מתחכמים, ולא אומרים לו כן, זה לא ילך, זה כן ילך, מעלים, ערולים, הכל בסדר גמור, אבל אתה נקור אותך לחיות. אמרנו, מה לעשות? אמר וידוי, ונזרק בתוך הביבר. שדיוהו לביבר ולא אכלוהו. אומרת הגמרא, זרקו אותו בתוך הביבר, החיות פתחו עיניים, הסתכלו מי זה, אמרו, שקט, נלך לישון הלאה, לא רציני. טוב, היה שם הצדוקי אחד, הזוקי הזה יושב ליד הקיסר, אומר לקיסר, אני לא אוכל אותו, בטח שלא אכלת, איך יאכל אותו? מתי זרקת אותו? 2:00 PM, ב-1:30 זרקו למטה, שתי פרות שמתו ברפת וכמה חמורים שמתו, מה קרה לך? הם שבעים עכשיו, חכה אחרי צהריים, שהאריות התעוררו וכבר פחות שבעים, אז כל החיות התעוררו, יאכלו אותו. המלך אמר, אתה חושב שבאמת זאת הסיבה? הם לא אכלו אותו כי הוא צדיק, לא בגלל שהם לא רעבים. אומר לו הקדוקי, לא, לא, מה פתאום? כיוון שהם שבעים. אמר לו הקיסר, בוא ננסה. תפס את הצדוקי הזה, והכניס אותו פנימה לתוך הבור. אומר, תמה, ברגע אחד פסק הרעב מהאריות, וטפו אותו. בבת אחת לא נשאר ממנו כלום. אז מה קרה? יוצא שמה? שרב תנחום ניצל מאיפה? מהאריות ודובים, וחיות והנחשים והקרבים. אומר הספר מגדים חדשים, עכשיו תבין טוב מאוד, מה? אתה יודע מתי רבי תנחום דרש את הדרשה הזאת. הדרשה של רבי תנחום הייתה מתי? אחרי שהוא היה בתוך הבור, ויות והוא היה בתוך הבור, הוא כבר חווה חוויה להיות עם נחשים ועקרבים, ועם אריות ונמרים, ויצא בשלום. אמר רבי תנחום, אם אני יצאתי בשלום מתוך הבור, אז ודאי שמה? ודאי שיוסף הצדיק יצא מתוך הבור. לכן הוא דרש, הבור אין בו מים, אבל נחשים ועקרבים יש בו. אומר, אין לך מה לדאוג, יוסף הצדיק, גם אם ראובן הכניס אותו לתוך בור של נחשים ועקרבים, הוא יצא מזה בשלום, אין שום בעיה, כך כותב הספר מגדים חדשים. טוב, נפלא ביותר, גמרנו את ההקדמה, נתחיל פרשת השבוע. פרשת וישב פותחת בפסוק, וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען. אומר רש"י בשם חז"ל, ביקש יעקב לשב בשלווה. קפץ עליו רוגזו של יוסף. צדיקים מבקשים לשב בשלווה בעולם הזה, לא דיין לצדיקים מה שמתוקן להם לעולם הבא, אלא מבקשים לשבת בשלווה בעולם הזה. דברים פלאיים של חז"ל. מה זה ביקש יעקב לשבת בשלווה? מה חשבת? מה הוא רצה? לנסוע לפלורידה? לשבת ליד הנהר לדוג דגים? מה חשבת? מה זה ביקש יעקב לשבת בשלווה? יעקב אבינו חזר אחרי 22 שנה של קטישה, קטש אותו לבן, קטש אותו עשיו, קטש אותו שכם בן חמור, אשתו נפטרה עליו בצעירותה. יעקב אבינו עבר מסה של צרות ב-20 שנה, 22 שנה. 20 שנה בבית לבן, אתם יודעים מה זה 20 שנה בבית לבן? יש לנו מושג מה הוא עבר? אחרי זה יצא משם, הגיע עשיו. עשיו לקח ממנו את הכל, רצה להרוג אותו. וחוץ מזה שרצה להרוג אותו, מה התחנה הבאה? הוא הגיע לשכם, מה? לקחו לו דינה. אחרי זה מתה רחל בדרך אפרת, בעוד כבר דרך לבוא אפרתה, והגבריה שם בדרך אפרת, היא בית לחם. עבר צרות על צרות מכל מיני סוגים, הוא חזר בו חשם הביתה, אמר, ביקש לשבת בשלווה. אמר קודם ברוך הוא לשלווה, לא, כאן לא אין שלווה. העולם הזה זה עולם של צלעות, כמו שכותב הרן. העולם הזה נראה נווה, מבחוץ הוא נראה הכל יפה, אבל הכל מלא צלעות, פה לא נחים. העולם הזה לא נועד למנוחה. קפץ עליו רוגזו של יוסף. בא הספר שערי הורה ושואל שאלה יפהפייה. למה יעקב לא ביקש לשב בשלווה אחרי שהוא חזר מבית לבן? חזר מבית לבן, ביקש יעקב לשב בשלווה, הגיע לסוכות, נכון? חי שמה 18 חודשים. אמרים חז"ל, ביקש יעקב לשב בשלווה, קפץ עליו רוגזו של דינה. לא. אחרי שהוא הגיע לסוכות, הוא לא ביקש לשב בשלווה. יפה. אחרי זה הוא הלך לבית אל,
כמה זמן הוא ישב בבית אל? 6 חודשים. ומה קרה שם? בעוד כברת דרך לבוא אפרת, והגברה שם בדרך אפרת, היא בית לחם. ביקש יעקב לשב ושבה בבית אל, קפץ עליו רוקדו של רחל. לא, לא כתוב. לא כתוב. הוא הגיע עכשיו לחברון, וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען, כאן קפץ עליו רוקדו של יוסף. מה קרה שפה הוא ביקש לשבת בשלווה? כך שואל הספר שערי אורה, שאלה נפלאה. אומר הספר שערי אוירו דובור נוירו, תדע לך שיעקב אבינו ידע שאין צער ואין עוגמת נפש שהוא עובר בעולם הזה שלא משלמת על רעות שהוא עשה או על דברים שהוא צריך לתקן. ולמה? כי יעקב אבינו ביקש מהקדוש ברוך הוא בקשה, אל תוותר לי על שום דבר שעשיתי, אל תוותר לי, תנהג אותי במידת הדין, אם יהיה אלוקים עמדי ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך. ריבונו של עולם, אני מבקש ממך, אל תחוס עליי, אל תרחם עליי, אל תוותר לי על כל רע שעשיתי, אני רוצה לחטוף על המקום, אל תוותר לי על שום דבר. יעקב אבינו מגיע לבית לבן ועובר צרות, עובר 7 שנים אצל לבן, ואחרי שהוא עובד 7 שנים הוא יודע שהוא מתחתן עם רחל, בבוקר מגיע לאה. והיא בבוקר בעיני לאה, שואלים חזל, ועדשת לא אבי ידע? מה זה בבוקר? הוא אומר לא, כל הלילה הוא קורא לרחל תעשי, רחל תלכי, רחל הרי בחופה עצמה, הוא עשה חושך כמו שידוע לכולם מה שהמדרש אומר, בחתונה הוא חיבה את האורות, לא היה שום אור, הוא שאל אותו יעקב אבינו, מה זה חושך בחתונה? הוא ידע חתונות בקפסולות, הוא ידע, אבל הוא לא ידע שגם בחושך. מה זה החושך הזה? אמר לו בחרן, המנהג לעשות חתונות בחושך, זה המושג הזה שחתונות כאלה לא רואים, זה התחיל משם. תמיד אומר לך, וואה, חתונה כזאת לא רואים. אומר את זה באמת, שם זה הפעם הראשונה שלא ראו את החתונה. חושך גמור. לקחו אותו הביתה, גם שם לא היה לו נרות ולא גפורים, והוא נכנס לתוך הבית שלו, חושך גמור. נו, מה לעשות, זה המנהג בחרן, אסור לשנות ממנהג גם מקום. השאלה איך הוא קידש אותה לפני שהוא ראה אותה, מדברים על זה, לא ניכנס כרגע. והיא בבוקר והנה לאה, אומר יעקב אבינו, לרחל, לאה אמנו, רמאית בת רמאי, למה אני קורא לך כל הלילה רחל ואת עונה לי? את לא רחל, את לאה. מה ינתה לו? כלום יספר שאין לו תלמידים? מה? אתה עשית אותו דבר. לא עשית אותו דבר. באת לאבא שלך, מה אמרת? אנוכי עשיו בחורך. למה אתה עשיו? אתה לא עשיו, מה? באת לאבא שלך, אמרת אנוכי עשיו בחורך. רש"י אומר, צריך לשים פסיק. מה היא אמרה לו? מה ככה זה יום אחרי החתונה? ככה היא אומרת לו? אתה עשית אותו דבר? מה זה הדבר הזה? ראיתי בספר ברוך יומרו שיצא לאחרונה, הוא כותב תירוץ מאוד יפה. הוא כותב שמה, שהיות ויעקב אבינו קנה את הבכורה, הוא אמר אנוכי עשה בחורך, הוא באמת עשה בחורך, למה הוא עשה בחורך? כי הוא קנה את הבכורה. אם הוא קנה את הבכורה, מה היה ההסכם בין לבן לבין רבקה? הגדול לגדולה והקטן לקטנה. אז אם אתה קנית את הבכורה, אז מה אתה? גדול. אז אם אתה גדול, אז הגדול, הגדולה, אז זה מתאים, אז זה מה שאמרה לו. אתה אמרת, עשיו בחורך. אתה הרי לא שקרן, נכון? למה אתה לא שקרן? כי קנית את הבכורה, ואתה בעצם עשיו. אם אתה בעצם עשיו, אז קנית אותי באותו תיק-תיק, אתה ביחד. נו, נפלא ביותר. ממילא אתה יכול להבין עכשיו דבר נפלא. 7 שנים הוא עובד שמה, דבר ראשון, מגיעים לחתונה, שיקר אותו. יפה. עובד עוד 7 שנים, מתחתן עם רחל כעבור שבוע, ועובד 7 שנים. ואחרי זה עובד עוד 6 שנים בצון. מה הוא אומר אחרי זה לאנשים שלו? אבא שלכם הסליף את משכורתי 10 מונים. עובר יעקב אבינו עמוד האמת, זיכוך שאין כמותו אצל לבן. היה ליעקב אבינו טענות? לא, למה לא היה לו טענות? הוא הבין שמה? אני שיקרתי לאבא שלי ואמרתי, אנוכי עשיו בחורך, אני פגעתי בעשיו, לקחתי את הברכות. נכון, אמא שלי אמרה, לך קח את הברכות, עליי כלילתך בני, הכל עליי. אבל למעשה, זה מה שעשיתי. אם אני רימיתי את אבא שלי וביקשתי מהקדוש ברוך הוא, אל תוותר לי. אם ביקשתי אל תוותר לי, אז הקדוש ברוך הוא נתן את העונש. מי נתן לו את התשובה במיידית? באה לאה ושמה לו את האמת כמו שהוא. אתה יודע למה אתה סובל? כי אתה עשית אותו דבר לאבא שלך. אז זה אותו דבר. הבין יעקב אבינו שמה? שהסיבה שהוא סובל, בגלל שכך הוא עשה לאבא שלו. מובן? מה התחנה הבאה? הוא יוצא מחרן. מגיע עשיו. מה הוא רוצה עשיו עכשיו? מה? חזל הקדושים אומרים שהטענות על יעקב אבינו, מה אתה שולח לו דורונות? עשיו לדרכו היה מהלך, בשביל מה? חוץ מזה, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני אמרתי לך, שוב אל ארץ אבותיך, אין לך מה, אני אשמור אותך בדרך, אין לך מה לדאוג, שוב אל ארץ אבותיך, אין לך מה לפחד. והוא הולך ואומרים לו, עשיו מגיע, מה אתה מפחד?
אם הקדוש ברוך אומר לך ללכת, מה אתה פחד? אומר החזקוני, כותבים כל המפרשים, זה עצמו היה חטא. אם הקדוש ברוך אומר לך לא לפחד, מה אתה פחד? אז אמר, אתה מבין עכשיו למה עשיו בא? כיוון שהקדוש ברוך אמר לך לא לפחד, ואתה כן לפחד. מה התחנה הבאה? דינה. מה יש דינה? מה פתאום לקחו לו דינה? מה הוא השם? מה אמר לקדוש ברוך הוא? אתה היית צריך להשיא אותה למה? יעקב אבינו לקח את דינה בשעה שהוא נפגש עם עשיו, איפה הוא שם אותה? בתוך ארגז, שם אותה בקופסה, למה? אמר, אני לא רוצה שעשיו ייתן את עיניה בדינה. בכמה היה עשיו כשהוא פגש אותה? בכמה הוא היה? לא מאה ומשהו, מאה פחות משהו. הוא היה בן 99, חשבון פשוט מאוד, לא? ב-63 היה הברכות, 14 שנה בישיבת שם ועבר, 77, 20 שנה בבית לבן, כמה הוא? אם יעקב היה בן 97, אז כמה היה עשיו? גם 97, 97 ועוד שעה. זה מה שהיה, הבדל של עדה בין אחד לשני, זה הבחור וזה אחריו, נו נפלא ביותר. בת כמה הייתה דינה בשעה שפגשה את עשיו, מתי ששמו אותה בקופסה, בת כמה היא הייתה? בת שש. מה הסיכוי לחתונה בין אחד בן 97 לאחד בת שש? מה הסיכוי? מה הסיכוי? מיליארד, לא, באותם זמנים, אני לא יודע אם היה מיליארד, סיכוי קלוש. יעקב עם רחל מה? אתה מדבר 60, אתה מדבר איתי על 77 וכמה ו-12. היא חצי מ-12 והוא שליש פחות מ-99. יש הבדל בין פורת יוסף. גם תומר 84, כאן 99 ו-6. נו, ברוך השם, אתה הופך את ה-99, נהיה לך 6-6. טוב, בכל אופן, זה מה שמצאנו כאן. שם אותה בקופסה, אמר הקדוש ברוך הוא, אתה לא רצית להשיא אותה למהול, תשיא אותה להראל. הבנת את העונש? על המקום. רחל אמנו נפטרה בדרך בעוד כבעת ארץ לבוא אפרתה. למה היא מתה? למה היא מתה? 15 סיבות. יעקב אינו אמר את אשר תמצא את אלוהיך, לא יחיה. מה עוד סיבות מה שיש? היא גנבה מאבא שלה את הטרפים. היא דיברה לפני אחותה. כל הפירושים שחזל אומרים, הכל קודש קודשים, אין לנו שום מחלוקת. אבל דבר אחד, הקדוש ברוך הוא אמר לו. מה הוא אמר לו? הבטחת לי הבטחה, מה הבטחת לי בשעה שיצאת לחרן? אם יהיה אלוקים עמדי ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך, ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש ושבתי בשלום אל בית אבי, אז מה יהיה? וכל אשר תיתן לי, אשר אשרנו לך. אתה כבר שנתיים בדרכים, שנה וחצי אתה בסוכות, ואחרי זה אתה הולך לי בבית אל, למה לא הלכת מיד? הבטחת לי, וכל אשר תיתן לי, ושבתי בשלום. אם ישבתי בשלום, הגעת לארץ ישראל, מה הדבר הראשון שהיית צריך לעשות? לבוא להר המוריה, באותו מקום ששמת אבן, להביא את המעשרות, לא עשית את זה. מה כתוב בחז"ל, אדם שנודר נדרים ולא מקיים אותה, מה עושים לו? אשתו של אדם מתה, כשאדם נודר נדרים ולא משלם, כך כתוב, נכון? למה ייקח משכביך מתחתיך וחיבל את מעשה ידיך, אומרת הגמרא במסכת שבת. פירוש דבר, אדם שנודר ולא משלם זה העונש. אז אם ככה אומר לו הקדוש ברוך הוא, עכשיו אתה מבין למה נענשת? עושה יעקב חשבון נפש ואומר, זהו, אין יותר תביעות עליי. אין יותר תביעות. מה שהקדוש ברוך הוא טבע ממני, הכל שילמתי כבר. עכשיו אתה מבין למה ביקש יעקב לשב בשלווה. הוא אומר, כל מה שעברתי 22 שנים של קטישה, היה בגלל סיבה. רימיתי את אבא שלי, אמרתי לו, אנוכי עשיו בכורך. הלכתי ולא, שמתי את דינה בתוך קופסה, פחדתי מעשיו, לא שילמתי נדר. הכל משולם, אמרתי הקדוש ברוך הוא, תעניש על המקום, קיבלתי. אבל עכשיו מה? עכשיו הגעתי לבית של יצחק אבינו, עכשיו אין עליי שום תביעה. למה? כי כל הזכויות שהיה של עשיו, מה היו? היה לו זכויות של כיבוד אב, היה לו זכויות של ישיבת ארץ ישראל. וישב יעקב בארץ מגורי אביו, בארץ כנען. הוא ישב אצל אבא שלו, ועכשיו מה? עכשיו הוא מכבד את אבא שלו. ועכשיו מה? הוא גם יושב בארץ ישראל. אז עכשיו שתי המצוות האלה כבר יש לו. אז אמר, אם ככה אני מוגן, אז ביקש יעקב לשב ושלווה. אז למה קפץ על הברוקדו של יוסף? רבותיי, כמה זמן יוסף לא היה אצל יעקב אבינו? 22 שנה. למה 22 שנה? כיוון שיעקב לא היה בבית אביו 22 שנה. הוא לא היה יותר. 36 שנה הוא לא היה אצל אבא שלו. אומרת הגמרא, בסוף פרקמה דה מגילה, אומרת הגמרא, 14 שנה בישיבת עבר, 20 שנה אצל לבן ושנתיים בדרכים.
אז למה אתה מעניש אותו רק על 22 שנה? אומרת הגמרא, על הישיבה שלו, בישיבת עבר, על זה לא מענישים אותו. למה? גדולה תלמוד תורה יותר מכיבודיו, נפלא ביותר. אז ה-22 שנה, הוא קיבל עונש על זה שהוא לא כיבד את אבא שלו. נו, אז למה הוא לא חשב על זה שמגיע לו העונש הזה? כי יעקב לא חשב לרגע שמגיע לו עונש על הדבר הזה. למה שיחשוב? למה שיחשוב שמגיע לו עונש? הוא לא התעכב רגע אחד יותר ממה שאמא שלו אמרה לו. עד הרבה, הוא חזר עוד יותר מוקדם ממה שאמא שלו אמרה לו. למה? מה אמא שלו אמרה לו? בסוף פרשת תולדות. מה אמא שלו אמרה לו? קום ברח אל אחי חרנה, כך היא אמרה לו, נכון? ואז מה? אבל אני אשלח ולקחתי חמישם, נכון? כך היא אמרה לו. תברח אליו, קום ברח אל אחי חרנה, וישבת עמו ימים אחדים עד אשר תשוב חמת אחיך, עד שוב אף אחיך ממך, ושכח את אשר עשית לו, ושלחתי ולקחתי חמישם. מה היא אמרה לו? אין לך מה לדאוג, אני אשלח מישהו שיקח אותך משם. יפה. הגיע מישהי הזאת שצריכה להביא אותו? הגיע, בטח שהגיע. איפה הגיע? בסוף הפרשה הקודמת היא הגיע. יעקב אבינו היה באיפה? בבית לבן 20 שנה, הגברת לא הגיע. היה בסוכות שנה ושמונה חודשים, לא הגיע. היה 18 חודש, שנה וחצי, לא הגיע. הוא היה בבית אל חצי שנה, אז הגיע הגברת. מי זאת הגברת? קרא לו בשבוע שעבר. ותמה דבורה מנקת רבקה, ותיקבר מתחת לבית אל, תחת האלון, ויקרא שמו, אלון בחוץ. אומר רש"י במקום, מה עניין דבורה בבית יעקב? איך הגיע הגברת? אלא לפי שאמרה רבקה ליעקב, ושלחתי ולקחתי חמישם. ויעקב המתין לדבורה שתגיע, חכה לשליח. השליחה הזאת לא הגיעה. אז יעקב היה 20 שנה בבית לבן, שנה וחצי היה בסוכות, עוד חצי שנה בבית אל, ועכשיו הגיע גברת. אז מתי הוא צריך לחזור הביתה? עכשיו. אז מה אתה תובע ממנו? אמא שלו אמרה לו במפורש, מה? עד שאני לא שולחת שליח, אתה לא חוזר הביתה. אז אין עליו תביעה. אומר יעקב, הנה, אני עשיתי בדיוק מה שאמא שלי אמרה. איפה החיסרון בכיבוד אב ואם? איפה החיסרון? זו השאלה ששואלים כולם. גמרא, מסכת, מגילה, בסוף פרק כמה. למעשה, יעקב לא חשב שמגיע לו עונש. והיות והוא חשב שעל כל הדברים שיעקב לפום דרגה דילי, הייתה להם איזושהי נקודה דקה מן הדקה, הוא סגר את דינה בקופסה. כולם שואלים, אז מה רצית? שבאמת הוא ייתן את הבת שלו הצדקנית דינה, תיתן אותה לישר? מה רצית בדיוק? מה מונח כאן? כמובן שהבדיקה, הטענה כלו, זה משהו דק מן הדק, אז זה נבדק. יעקב אבינו, לרום דרגה דילי, האיש שדמותו חקוקה בכיסא הכבוד. התביעות הן דברות גבוהות מאוד. אמר יעקב אבינו, אני מבין, תובעים אותי. אבל הכיבוד אב, על מה תובעים אותי? עשיתי בדיוק מה שאמא שלי אמרה לי. היא אמרה, אתה לא חוזר בחזרה עד שאני לא שולחה. ומה קרה? יעקב עוד חזר משם קודם. בדרך הוא פגש את דבורה. אז מה הטענות כנגדו? לכן ברגע שהוא הגיע חזרה לבית אבא שלו, אמר גמרנו, אני גמרתי עם החטאים שלי, גמרתי. ביקש יעקב לשב בשלווה, קפץ על הרוגזו של יוסף. למה? אמר הקדוש ברוך הוא, אתה צריך עוד לשלם על ה-22 שנה שלא היית בבית אביך. ואז מה? קפץ עליו עכשיו רוגזו של יוסף, עכשיו אתה משלם את המחיר של 22 שנה שלא היית בבית יצחק. פירוש דבר, הוא לא חשב בכלל שמגיע לעונש על זה, ויות והוא לא חשב, ולכן הוא לא שקלל את הדבר הזה. אז לכן הוא ביקש לשבת בשלווה על החטאים בדרגה שלו שהוא עשה, הוא כבר נהנה, שהוא כבר קיבל את העונש, אז לא מגיע לו שום דבר. לכן דווקא כאן הוא ביקש לשבת בשלווה, קפץ על הרוגזו של יוסף. עד כאן הספר שערי הורה, דבר נפלא ביותר. מה? אז זה גמרא מסכת מגיל, לסוף פרק כמה, גמרא שלמה, מה מונח כאן, מה כיבודה והם, לא ניכנס לזה כי זו סוגיה קצת ארוכה, ואנחנו רוצים לגמור משהו בפרשת השבוע. רבותיי, אני רוצה להיכנס אחרי ההקדמה הזאת, אני רוצה להיכנס לתוך הסוגיה של מכירת יוסף. האחים הקדושים רואים את יוסף מגיע בשליחות האבא. לך נראה שלוחיך ושלום הצון, ושיבני דבר. יוסף מגיע, אומרים שמעון ולוי, הנה בא לחלומות על הזה בא, בוא נהרוג אותו. למה להרוג אותו? למה? מה הוא עשה? למה להרוג אותו? שואל רבן עובדיה ספורנו. על מה להרוג? על מה ולמה להרוג? מה יש כאן? כותב רבן עובדיה ספורנו, אתה יודע למה להרוג? מסיבה פשוטה. האחים הקדושים חשבו שהוא רוצה להרוג אותם. זה הם חשבו. הבא להורגך, השכם להורגו. כך כותב רבן עובדיה ספורנו.
והתנכלו אותו לעמיתו, שחשבו את יוסף בליבם, שמה רוצה? שרוצה להמית אותם, ושבא עליהם לא לדרוש שלומם, אלא למצוא עליהם עלילה. למה? כדי שאבא שלהם יקלל אותם והם ימותו. אומר רבנו עובדיה ספורנו, ובזה הודיע מה היה למו, ביות כולם צדיקים גמורים, עד שהיו שמותם לפניו לזיכרון, השמות של השבטים מונחים על החזה של אהרון הכהן, ואיך נועדו לב יחדיו להרוג את אחיהם או למוכרו, ולא ניחמו על הרעה. גם כאשר יוסף אומר להם, מה שהם עשו, אומר ראובן, אמרתי עליכם, אל תרתיעו בילד. הם לא אמרו, אנחנו לא עשינו בסדר, מה הם אמרו? אבל השמים אנחנו אשר היינו בצרת נפשו, הם לא מתחלטים על המחירה, מה שהם עשו זה בסדר גמור, אלא מה, על האכזריות הם מתחלטים, והתחלנו עינינו. אומר רבנו עובדיה ספורנו, והנה הגידה כתוב, כי ציירו בליבם וחשבו את יוסף לנוכל ומתנקש בנפשם, לעמיתם בעולם הזה או בעולם הבא, או בשניהם ביחד. והתורה אמרה, הבא להורגך, השכם להורגו, כך כותב רבנו עובדיה ספורנו. האור החיים הקדוש הולך באותו קו עם קצת שינוי. אומר האור החיים הקדוש פשוט מאוד. מה הוא אמר? שהם אוכלים עבר מן החי ורואים בבנות הארץ. בן נוח שאכל עבר מן החי, חייב מיתה. לבני נוח יש בסך הכל 7 מצוות. מה יש להם? עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, עבר מן החי, ברכת השם, גזל דינים. אלה 7 דברים. על 7 העוונות האלה הם מחויבים מיתה בעד אחד וגם בקרוב משפחה. אם אח שלו מעיד על אח אחר, אח שלי אכל עבר מן החי, הורגים אותו. הוא נהרג בעד אחד בנוח. יש להם בצד כל 7 מצוות, ועליהם עוברים על זה חייבים איתה. אומר החיים הקדוש, מה הוא אמר עליהם יוסף? שהם אוכלים עבר מן החי ורואים בבנות הארץ. ובנוח נהרג על פי עד אחד ונהרג על פי קרובים ובלא התראה. אשר על כן, דנו אותו כותב אור החיים הקדוש, מדין עד זומם ופטורים ממדיני שמיים. עד כאן אור החיים הקדוש. השלה הקדוש הולך בכיוון אחר לגמרי. האחים מינו את יהודה למלך. הוא היה מלך מבחינתם. ברגע שיוסף חולם חלומות שמה, כולם משתחווים לי, השמש והריח כוכבים משתחווים לי, מעלים מלומות בתוך השדה וכמה מלומתי וגם ניצבה, כולם משתחווים, אז מה הם ראו אותו? מדין של מורד במלכות. אדם שמורד במלכות, אומרים חז"ל, מלכות בית דוד, כמורד בשכינה, כי לא חולק על השכינה, כך כתוב בדברי רבותינו, יעשה שמדין זה הם הרגו אותו. נפלא ביותר, 3 תירוצים יש לנו, או מורד במלכות, או מה שכותב לנו, רצה להרוג אותם, כותב רבנו עובדיה ספורנו, אור החיים הקדוש אומר מדין אין דומם. מצאתי בספר זרע ברך, שהוא כותב ש3 הדברים שהוא אמר עליהם, נועדו לפסול אותם מן הכהונה, מן המלכות ומן הנבואה. הם ראו בעדויות שלו שהוא רוצה בקו אחד לדחוק אותם מכל התפקידים שיש בעם ישראל. מה הוא רצה? עדות ראשונה שמה? שמתרואים מה? בבנות הארץ. אדם שחשוד על הריות ומתרואה עם בנות פסול לכהונה. חז"ל הקדושים גמרא בבבא קמא דף ט"ז, כי קראו שוחה ללוקדנו, פסוק בספר ירמיה, אומרים חז"ל, חשדו את ירמיה הנביא שהוא בר רחמנא ליצלן מאישה שפרוצה, מזה הוא נולד. ולכן ירמיהו הנביא היה מן הכהנים אשר בענתות. אומרת הגמרא שחשדו בזונה ורצו לפסולו מן הכהונה. ואם הוא אומר שהם רואים בבנות הארץ, פירוש דבר שמה, שהם חשודים על עריות, אז כהנים הם לא יכולים להיות. מה השלב הבא? מלאכים. גם מלאכים הם לא יכולים להיות. למה? כי הם אוכלים עבר מן החי. מה מפריע עבר מן החי? מה מפריע למלוכה? פשוטה מאוד. כתוב בגמרא, מסכת נדרים, כתוב במדרש באיכה על הפסוק, ישבו לארץ זקני בת ציון, אומרים חז"ל. צדקיה המלך היה חבר של נבוכדנצר, היה מאוד מקורב אליו. יום אחד הוא נכנס אצל נבוכדנצר בבבל, פתח את הדלת בלי התראה מוקדמת, כי הוא היה כל כך קרוב, שהמזכירה לא דרשה ממנו להזדהות. נכנס, מה מצא? מצא אותו אוכל ארנבת חיה בלי אלכוג'ל. ארנבת חיה ככה, הכניס לבי, לא שטף אותה אפילו עם אלכוג'ל קודם, בלי כפפות. ישר הכניס לביס. תפס אותו צדקיהו על חם. אמר לו, וואו, תשבע לי שאתה לא מגלה. אתה לא מגלה. אבל נשבע לך. השביע אותו בספר התורה שהוא לא מגלה. צדקיה חזר בחזרה לארץ ישראל, כתוב שהוא לא יכל לעמוד בזה. הוא לא יכל לעמוד בשבועה, זה הפריע לו בעבודת השם. אני לא יודע למה, אבל כך כתוב. הוא ניגש לזקנים וביקש, הוא ביקש להישאל על השבועה, בקיצור, התירו לו את השבועה. התירו לו את השבועה, אבל הוא לא גילה את זה לאף אחד. מה שכבר היה מותר כבר, מה שנקרא, זה כבר בהתר. אז זה כבר לא לוחס להשתחרר. יום אחד אומר המדרש, מינה אותו נבוכדנצר
על חמישה מלכים באירופה. הוא יושב בארץ ישראל, צדקיה, מלך איטליה, מלך זה, לא זוכר את חמישה מלכים, הוא היה ממונה על אירופה. יום אחד הוא זימן אותם פה לישיבה בירושלים עיר הקודש, את כל המלכים, והמלכים האלה כל הזמן רצו לסכסך בין מי? בין נבוכדנצר לבין צדקיה, זה היהודי, איך מסתדר עם נבוכדנצר? רצו לסכסך אותו, הם סכסכו אותו, ירדו להם, צדקיה ירד להם מהראש, והם יהיו משוחררים. יום אחד הם מגיעים לישיבת קבינט, ומה הדיון? יושבים שם בדיון, ואז אומרים לו חמשת המלכים, איי, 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 צדקיה, אתה עובד אצל נבוכדנצר? איפה נבוכדנצר ואתה, איפה אתה? אתה, צדיק עליון, צדקיה המלך, איפה נבוכדנצר? אפס מאופס, אדם חדל אישים. נו, במקום שיגיד להם, שש, לא לדבר על מלכים, לא לקלל מלך, שום דבר, שמע את זה, ואיך אומרים, קצת גירו אותו, ברגע שגירו אותו, אומרים, אתם יודעים מה זה נבוכדנצר, אתם, מה אתם יודעים, נבוכדנצר? אני אספר לכם איך אני תפסתי אותו. מה, איך תפסתי אותו? מיד הדליקו שם את האייפון, הדליקו אותו, הדליקו שידור חי, מה? אני נכנסתי יום אחד, תפסתי אותו, אוכל ארנבת ככה, חץ, באביס אחד, הכניס ואכל. וואו, וואו, מה אתה אומר, איך זה היה? זה היה ככה, תפס אותו בצד רגליים קדמיות, רגליים אחוריות, בהתחלה הכניס באוזן, אחרי זה הכניס לו בעורף, שמע, מה שיוצא מן הכלל, זה פשוט מדהים. רק גמר את הדרשה, שחררו את זה החוצה, בשתי דקות יצא הסיפור החוצה, נבוכדנצר אוכל ארנבות, קפצו אלה מהארגונים שתנו לחיות לחיות, ואדם טבע ודין, כל הארגונים האלה, שהיה בקיצור, כולם קפצו, מה? לאכול ארנבות? השם ירחם. טוב, בקיצור, שמע מזה נבוכדנצר ומה עשה? נבוכדנצר עלה על ירושלים, דבר ראשון תפס את הסנהדרין ואמר, רבותיי, מה קורה לבן אדם? שנשבע למישהו ורוצה להתיר, מה עושים? אמרו לו, ילך אצל חכם. אמר להם, כמדומני שאתם התרתם את נדרוש של צדקיה, אני חושב שאתם עשיתם את זה. אמרו לו, כן. מיד תפס את כל הסנהדרין, תפס את הזקן שלהם, קשר אותם לזנבות של סוסים, וגררו אותם בירושלים עד שמתו. זהו שנאמר, ישבו לארץ זקני בת ציון. רבותיי, מה קרה? בן אדם אכל ארנבת, מה קרה? סימן שמה? שמי שאוכל עבר מן החי לא יכול להיות מלך. אומר הספר זרע ברך, אמר יוסף, אתם אוכלים עבר מן החי. אם אתם אוכלים עבר מן החי, אתם לא יכולים להיות ראויים למלוכה. מי היחידי שלא, אין לו את הבעיה הזאת? אני יכול להיות מלך. עכשיו אתה מבין למה אתה בחר דווקא את הנושא הזה של עבר מן החי? כדי להשאיר את המלוכה אצלו, זאת הייתה המטרה. אומר הספר זרע ברך, מה השלב הבא? הוא רצה לסלק אותם להיות נביאים. למה לסלק אותם להיות נביאים? מסיבה פשוטה מאוד. כתוב שאין הנבואה שורה אלא על משפחות המיוחסות שבישראל. ואם הם קוראים למשפחות עבדים, הם לא יכולים להיות נביאים. אומר הספר זרע ברך, לכן שלושת הדברים שהוא אמר, זה כדי לסלק אותם ממה? מן הכהונה, מן הנבואה ומן המלכות. והתורה אמרה, המדרש אומר, פרשת שלח, בעוד תזיין, פרק תזיין, עוד חבט, אמר משה ריבונו של עולם, הבט לברית אבותם שנשבעת להם, שתעמיד מהם מלכים, נביאים וכהנים. אלה ג' המעלות שיש בישראל. אם הוא מעיד עליהם שמה, שהם אוכלים עבר מן החי ורואים בבנות הארץ וקוראים בני השפחות עבדים, הם לא יכולים להיות בשלושת התפקידים האלה. עד כאן הדברים שמביא הספר זרע ברך, אני רק רוצה לתת את זה השלמה אחת. רבותיי, אם אנחנו רוצים להגיע אל העניין הזה, אני רוצה לשאול שאלה פשוטה, והשאלה הזאת מופיעה שם בזרע ברך. רבותיי, בואו תתבונן. שואל הספר זרע ברך, נכון, הכל נכון. את זומם, מורד במלכות, הכל נכון. הכל נכון, כל מה שפירושים שתגיד, מקובל עליי. אני רוצה לשאול שאלה אחת, שואל הזרע ברך. יעקב אבינו יצא מבית אבא שלו, יצחק אבינו, או יצא משיבת עבר בדרכו לחרן. הוא מגיע להר המוריה, מה הוא עושה? לוקח 12 אבנים ואומר, אם כל האבנים יהיו אחד, ויקח מאבני המקום ויעשה מראשותיו. מה אמר? אמר יעקב אבינו, יודע אני, שאמורים להיות 12 שבטים. אבא לא הביא אותם, סבא לא הביא אותם. אם אני רואה שה-12 אבנים מתאחדים, אני יודע שזה יצא ממני. יפה מאוד, כך אמר. אומרים חז"ל, זה לא סיפור חדש. מאיפה הוא ידע שאמור להיות 12 שבטים? מה, הוא קיבל את זה בנבואה? כתוב בחז"ל שהאדם הראשון היה אמור להיות לו 12 שבטים. כתוב זה ספר תולדות אדם, איפה שכתוב זה, מה זה אומר? 12. זה, 12.
רק למה לא נתן לו 12 שבטים? אמר קדוש ברוך הוא בבית שאח רוצח את השני, אני לא נותן 12 ילדים. אם בא קין והרג את הבל, לא נותן שם 12 ילדים. נגמר. התחנה הבאה, איפה אמור להיות 12 ילדים? אצל יצחק אבינו. יצחק אבינו, 20 דורות, מהאדם הראשון ועד נוח 10 דורות, מנוח ועד אברהם עוד 10 דורות, עברו 6 דורות אברהם ויצחק, 22 דורות, מגיע יצחק אבינו, אתה צריך להביא 12 ילדים. מה קרה? היה לידה של תאומים, ומה קרה? אחד קפץ פה, אחד קפץ פה. בתומר, מה אמרה רבקה? בתומר, אם כן, למה זה אנוכי? אני לא יכול להביא 12 ילדים, אם זה מעשה. במעשה היא לא יכולה להביא 12 ילדים, כיוון שעשיו עקר לבית מטרין שלה. כתוב בפסוק שחט רחמה, שיצא החוצה ומשך החוצה את הרחם שלה, היא לא יכולה יותר ללדת. 12 שבטים היו אמורים לצאת ממי? מיצחק אבינו. גם זה לא היה. אומר יעקב, אולי אני? אולי אני אזכה לזה. אם יתאחדו האבנים, יודע אני שיהיו 12 ילדים. נפלא. הוא קם בבוקר ומוצא את כולם אחד, אומר יש, אני מביא 12 ילדים. זה היה סוד של יעקב אבינו, וכולם ידעו מזה. ודאי כולם ידעו מזה. מאיפה אני יודע? לפחות נשותיו ידעו מזה. מתי קרא לאה את הבן של היהודה? מתי? הפעם הודה את השם. למה לא בפעם הקודמת? כי ידע שמה שעתידים ללדת 12 ילדים, אם יש 4 אמהות, יש 4 נשים ליעקב אבינו, יוצא שכל אחת צריכה ללדת כמה? 3 ילדים. ילדתי 3, גמרנו. פתאום היא ירתה וילדה ילד רביעי, מה היא אמרה? הפעם נטלתי יותר מחלקי. הפעם הודה את השם, קרא לו יהודה. נפלה. פירוש הדבר שהיא קיבלה 4, וזה יותר מהחלק שלה. הרתה בעוד 2 ילדים, יששכר וזבולון, ואחרי זה הרתה עוד ילדה אחת, דינה. היא הרתה בהיריון השביעי, זה לא היה אמור להיות דינה. מה היה אמור להיות שם? יוסף. אלא מה? היא אמרה, מה? אם אני עכשיו יולדת עוד שבט, אז מה קורה? רחל יהיה רק אחד כמניין, פחות מהשפחות. לא יכול להיות דבר כזה. פירוש הדבר שידעו כולם שמה? שכל אמא יהיה לה מה? 4. כל אמא יהיה 3. כשהיא ילדה 4, היא אמרה, לא, זה כבר לא יהיה לכל אחד 3. איך יהיה? לא יודעת, אבל יש 12. מה הראיה? אם אני הריתי בשביעי, אומרת לאה, והשביעי הוא שבט, יוצא שאחותי תביא עוד אחד. מי אמר לך, אולי יותר תביא 2? אין מציאות שהיא תביא 2. למה? למה? יש 12, אין יותר. יש 12, אין יותר. שואל הספר, זרע ברך, שאלה עצומה. חז"ל הקדושים אומרים, אמר הקדוש ברוך הוא ליעקב אבינו, בלכתו מחרן שהוא מצא את כל האבנים אחד. אומר לו הקדוש ברוך הוא ליעקב, יעקב, 12 שבטים אני מעמיד ממך, כנגד 12 מזלות ברקיע, כנגד 12 חודשים בשנה, כנגד 12 שעות ביום, כנגד 12 שעות בלילה, כנגד 12 אבני האפוד והחושן. הכל כנגד 12 שבטים. כנגד 12 צירופי הוויה. למי שיודע ואומר בברכת מקדש ישראל וראשי חודשים, יש בכל הסידורים, יש לך מה? את הצירופי הוויה של כל חודש. אתם מכירים את זה בטח. לא? מקדש, אתה נראה לי אדם מקובל, לא? טוב. אז מקדש ישראל וראשי חודשים, יש שם, אם אתה לא יודע איך קוראים את זה, איך מכוונים את זה, אבל יש דבר כזה. 12 צירופי הוויה. שואל הספר זרע ברך, שאלה עצומה, איך העלו על דעתם דבר כזה, לקחת את יוסף ולהרוג אותו? מורד במלכות, הכל בסדר. מה קורה כאשר חסר שבט? אתה יודע מה אתה עושה כשחסר שבט? אתה מוריד חודש, אתה מוריד גלגל, אתה מוריד שעה ביום, אתה מוריד שעה בלילה, אתה מוריד אבן ואתה מוריד צירוף שם. מי נתן לכם אפשרות לעשות את זה? להוריד מהיקום כולו, להוריד שבט? לקחתם אחריות, רוצה להרוג אתכם, הבנתי. אבל אתם הולכים להרוס את הבריאה על חשבון שלכם? מי נתן לכם את הרשות לעשות את זה? שואל הספר זרע ברך. אומר הספר זרע ברך דבר נורא. השבטים היו בטוחים שיהיה עוד ילד בעולם. למה? פרשת שבוע שעבר אומר הקדוש ברוך הוא ליעקב אבינו. מה? גוי וקהל גויים יהיו ממך, ומלאכים מלחצך יצאו. אומר רש"י, מה זה גוי וקהל גויים? אומר רש"י, הכוונה לבנימין, גוי. מה זה קהל גויים? גוי זה בנימין. אז מה זה קהל גויים? אומר המדרש רבה, הובטחו שהשבטים עתידים להיחלק. איזה שבטים עתידים להיחלק? מנשה ואפרים. מנשה ואפרים עתידים להתחלק. גוי זה בנימין. וקהל גויים יצאו מיוסף, ויחלקו אותם לשתיים, אז יהיה קהל גויים. יפה מאוד, עד יוסף יצא החוצה, ושתיים. אז מה, הם לא ידעו את החשבון הזה. מה הם ידעו?
הם שמעו שיש הבטחה שמה, גוי הוא קהל גויים, אז בנימין, אז בנימין עדיין לא נולד, הבטיח לו גוי, הכוונה לבנימין, הוא קהל גויים, עוד ילדים, פירוש דבר שמה, שעתיד להיוולד, עוד אחד, עוד שבט ייוולד, נפלא ביותר. אמרו השבטים, אם הקדוש ברוך הוא הבטיח לו שיוולד עוד שבט, סימן שמה, אין 13 שעות ביום ו-13 שעות בלילה, ואין 13 מזלות ואין 13 צירופי הוויה. יש כמה יש? 12. אם עתיד להיוולד עוד אחד, סימן שמה? שאחד מיותר. מי מיותר? יוסף. למה יוסף? אומר הספר זרע ברך, בוא תראה דבר נורא שכתוב בחז"ל. כאשר הגיעו האחים עם הכותונת של יוסף, ואמרו לו, הקרנה הכתונת בנך, אם לא, מה אמר? ויקירה ויאמר כתונת בני, חיה רעה חלתו. מה כתוב אחרי זה בפסוק? וימהל להתנחם. הוא לא רצה להתנחם. אומרת התורה, ויקומו כל בניו וכל בנתיו לנחמו. מה ניחמו אותו? אומר הספר זרע ברך, תפתח פרקי דרב לזר פרק למדי. כתוב בפרקי דרב לזר פרק למדי, שכל אחד מהשבטים נולד עם תאומה. כל אחד מהשבטים. נולד הוא ותאומה. בנימין נולד עם... עם שתיים, שלישייה. יוסף עם כמה נולד? עם כלום. לבד. למה? אומר הפרקי דרב לזר, מפני שגלו וידוע לפני הקדוש ברוך הוא, שמה? שהוא עתיד לרדת למצרים, ושם הוא התחתן עם אוסנת. אז הוא לא רצה להשאיר את מה? שתהיה לו תאומה יתרה, ותהיה אלמנה. אז הוא לא נתן אותה. יפה, לא נתן. באו האחים ואמרו, רבותיי, חשבון פשוט. אם הקדוש ברוך הוא נתן לכל אחד מהשבטים תאומה, מה זה אומר? שכל אחד מהם צריך להתחתן. אבל יוסף הצדיק שנולד, בלי תאומה, סימן שמה? סימן שהוא צריך למות לפני הזמן. אם הוא ימות לפני הזמן, לכן לא נתנו לו אישה. כי גלוי וידוע לפניו שמה? שהוא עתיד לרדת למצרים. או מה? כמו אצל חנוך ואיננו, כי לקח אותו אלוקים, מיהר לקחת אותו לפני הזמן, הקדוש ברוך הוא ידע שהוא יחטא, לכן הוא לא נתן, נגמר הסיפור. יוצא שמה? יוצא שהאחים עשו חשבון מזה שיוסף נולד בלי תאומה, אז מה? אז הוא בעצם הוא נולד בשביל למות. הוא ימות צעיר. איפה עוד שבט? פשוט מאוד, הקדוש ברוך הוא מה הבטיח לו? גוי, הוא קהל גויים. גוי הוא קהל גויים, מה יהיה? יהיה עוד אחד. אז מהם אמרו, אז הנה, 13 שעות ביום אין, 13 שעות בלילה, 13 חודשים אולי יש בשנה מעוברת, אבל 13 שירופי הוויה אין, אז גמרנו, זה הכוונה שיוסף ימות צעיר. נפלא ביותר, אומר הספר זרע ברך, זה מה שכתוב. ויקומו כל בניו וכל בנותיו לנחמו. למה ויקומו כל בנותיו? ויבוא, מה זה ויקומו? נעמדו מולו כל השבטים, אחד עם רעייתו, אחד עם תאומתו. מה הם רצו לנחם אותו בזה? אמרו לו, אבא, תסתכל, אבא, לכל אחד נולד עם אישה, ראית? ראובן עם אישה, שמעון עם אישה, לוי עם אישה, יהודה עם אישה, אחד נולד בלי אישה, מי? מי? יוסף. אתה רואה שאין פה אישה אחת ספר, נכון? למה אין ספר? כי הוא נולד בלי אישה, הוא נולד לבד, למה? אתה מבין למה? כי הקדוש ברוך הוא ידע שמה? שחיה רע חלתו, חיה רע תאכל אותו, אז לכן הוא מלכתחילה סיבב, שלא ייוולד אישה. זאת הייתה הנחמה, אומר הספר זרע ברך, שנעמדו מולו ורצו לנחם אותו, ויקומו כל בנה, כל בנה וכל בנותיו לנחמו. מה? נעמדו זכר ואשתו, זכר ואשתו, הכוונה לתאומות, איזה תאומות? תסתכלו בשבטי חכמים, אם התאומות שנולדו אצלהם או תאומות אחרות, לא משנה כרגע, זה מה שהם רצו לנחם אותו. פירוש הדבר שמה? האחים חשבו שיוסף נועד להריגה. למה הוא נועד להריגה? ידול וידוע לפני הקדוש ברוך הוא שמה, שהוא יחטא בהוצאת דיבה, הוא יחטא בעד זומם, הוא יחטא במרידה במלכות, לכן הוא לא נתן לו אישה עמו. נפלא ביותר, עד כאן דברי הזרע ברך. בא חסם שויפר ואומר דבר, רבותיי, פלא פלאות. אומר החסם שויפר, ראובן חוזר אל הבור. איפה הוא היה? וישב ראובן אל הבור. מאיפה הוא חזר? מאיפה הוא חזר? הוא חזר מלשרת את אבא שלו. עוד דבר אומר רש"י, אתה יודע מאיפה הוא חזר? הוא חזר משקו ותעניתו. מה שקו ותעניתו? מה קרה? על מה הוא עשה? הוא הלך לעשות תשובה, על מה? על בלבול יצועי אביו. יפה, עשה תשובה. יפה מאוד. אז מה עשה תשובה? על בלבול יצועי אביו. ישב עם שק ועשה תשובה. שואל הספר חתם סופר, למה הוא בלבל את יצועי אביו? למה? מה הוא עשה? אמר, לא ייתכן שתהיה שפחת אמי צרה לאמי. רחל אמנו, יעקב קבע את מקום מגוריו אצל רחל, ורחל הייתה צרה, שתי אחיות, לקח אותה, היא הייתה עקרת הבית.
אבל אחרי שהצרה שלה נפטרה, רחל אמנו, הוא קובע את מיטתו באוהל בלהה, לא ייתכן ששפחת אמי תהיה צרה לאמי, לא ייתכן. אז מה עשה? תפס את המיטה של יעקב אבינו מאוהל בלהה, ושם אותה באוהל רחל. מה קרה כתוצאה מזה? אתם יודעים מה קרה כתוצאה מזה? קוראים כזל, לקח את זה ושם את זה באוהל לאה. כותב הספר מלבין. וכותבים המקובלים, לא יודע מי הם, אבל מקובלים, כך מופיע בספר, כל ספרי הקבלה. אילו ראובן לא היה נוטל את מיטתו של יעקב אבינו, ושם אותה באוהל לאה, משאיר אותה באוהל רחל, אתם יודעים מה היה קורה? יעקב אבינו היה לו ילד נוסף, וייתכן שהוא היה מקבל תאומים. תאומים. יעקב ראובן בשעה שנטל את מיטתו, איבד לעם ישראל שבט, וייתכן ששניים. תשאלו אותי שאלה מאוד פשוטה, אין יותר שבטים, יש רק 12. כותבים המפרשים, היה נשאר עוד ילד, שיעקב אבינו רצה שיהיה לו ילד אחד שישרת אותו בשעת זקנותו. השבטים, שבטים, שבטי קה. אמר יעקב אבינו, אני עכשיו בן 99, אני בן 101, אני עכשיו מגיע לארץ ישראל, השבטים הולכים איש איש לדרכו, התחתנו, אני רוצה ילד אחד שיהיה קרוב אליי. יהיה איתי, ישרת אותי קופת חולים, ייקח אותי לבית חולים, ייקח אותי לפה, ייקח... רוצה ילד, זקנה, לא רוצה להשתמש בשבטים. בא ראובן ונטל את מיטתו, איבד את הילד הזה. המלבים כותב, אילו לא נטל את מיטתו, היה יעקב יולד את מנשה ואת אפרים. ויות והוא היה נוליד את מנשה ואת אפרים, לכן כשהוא מכניס את מנשה ואת אפרים לשבטים, מה הוא אומר? מנשה ואפרים כראובן ושמעון יהיו לי. למה כראובן ושמעון? כי הם היו אמורים להיות כמו ראובן ושמעון. אז למה הם לא היו? כי ראובן לקח את המיטה ושם אצל אמא שלו. אז נגמר העניין הזה. עד כאן הדברים של המלבין. רבותיי, יוצא, לא נולד הילד הזה. אתם יודעים מה קרה כתוצאה מזה? היות והילד הזה לא נולד, כל שבט צריך לשרת את אבא שלו יום אחד בשבוע, יום אחד ב-12 יום. ראובן ביום ראשון, ושמעון ביום שני, ולוי ביום שלישי, כל ילד. יוצא שראובן בבלבול המיטה מה גרם, לכל אחד מהשבטים, יום אחד בשבוע צריך לשרת את אבא שלו. יוצא שכל אחד מהשבטים, כמה נמצא אצל האבא? יומיים וחצי בחודש. יומיים וחצי בחודש, על פי החשבון הזה, 12 שבטים, 30 יום בחודש, כל אחד יומיים וחצי בחודש משרת את האבא. אומרים המפרשים דבר נורא, כותב החתם סופר. חזר ראובן בחזרה לאבא שלו. מה? לשרת את אבא שלו. וישב שם בסק ותענית. למה הוא ישב שם בסק ותענית? על מה שגרמתי לאחים שלי צער נורא. מה הצער הנורא? שבגלל שלקחתי את המיטה של אמא, את המיטה של יעקב ושמתי אותה באוהל של אמא, האחים עכשיו צריכים לבוא ולשרת כל יום את אבא. אני אשם בזה. אז מה עשה? לבא שק ותענית, למה? לקיים מה שנאמר, אדם שחוזר בתשובה, איך עושים תשובה? באותו אישה ובאותו מקום. במקום הזה שהוא בלבל את מיטת אביו. במקום הזה שהוא נטל את המיטה של אבא שלו. שם הוא לבא שק ואפר. שם הוא עשה תשובה. על מה? שבלבל יצועי אביו. למה צריך לעשות שם תשובה? כי אתה בלבלת את יצועי אביך, לא נולד ילד. ועכשיו כל אח צריך לשרת. זה מה שראובן לקח את עצמו. נפלא. לא היה בעיה לראובן, רבותיי, הוא רצה להביא עוד אחד, עוד אחד, עוד ילד אחד, כך אומר המקובלים. אומר המלבין, מתכן שניים, מנשה ואפרים. לשבטים הוא לא היה נכנס, אומר החתם סופר. למה? יש כבר 12 שבטים, הוא לא נכנס. אלא מה? הוא היה משרת אותו, והאחים היו פנויים לעבודת השם. אז זה עשה ראובן תשובה. באותו רגע שהאחים רוצים להרוג את יוסף, מה אומר להם ראובן? אל תשלחו בו יד! אשליחו אותו אל הבור הזה. למה? אומר ראובן, רבותיי, תדעו לכם, עד עכשיו יש לי רק אשמה אחת. מה האשמה אחת שיש לי? מה? שבגלל שבלבלתי יצועי אבי, מה קרה? מה קרה כתוצאה מזה? האחים צריכים לשרת את אבא יום אחד בשבוע, יומיים וחצי בחודש. אבל אם אתם תהרגו את יוסף, אתם יודעים מה קרה? חסר מזל, חסר חודש, חסר שעה ביום, חסר אבן, חסר צירוף השם. אז מה יגידו לי? אם אתה לא היית מבלבל את יצועי אביך, אז מה היה קורה? נולד שבט נוסף. אם היה שבט נוסף, מה היו עושים? לוקחים את השבט הנוסף ושמים אותו במקום יוסף, והוא יהיה צירוף השם.
אתה מנעת מאבא שלך להביא שבט נוסף? מנעת ממנו? עכשיו אם יוסף ילך, אשמת עליך תגדל פי כמה. מתחנן עליהם ראובן, אומר, אל תשלחו יד, אל תרגו אותו. למה? כי אם תרגו אותו, אם אתם משבשים את כל המערכות, שימו אותו בבור הזה, אומרת התורה, אני מעיד לך. אתה יודע מה המטרה שלו הייתה? להשיבו אל אביו, להחזיר אותו הביתה. למה להחזיר אותו הביתה? כשחס וחליה לא יהיה חסר שבט, כי אם יהיה חסר שבט, הוא יהיה השם, למה בלבלת את יצועי אביך? יבוא אליו בתביעה, למה בלבלת? עכשיו הוא עושה תשובה שהאחים צריכים לשרת את אבא. עכשיו התשובה כפולה, בגללך חסר שבט. חסר שבט, חסר מזל, חסר גלגל, חסר שעה, הכל בגללך. פירוש דבר, זה התשובה שהוא עשה וזה הטענה. שיוסף חוזר אל הבור, ראובן חוזר אל הבור, והוא רואה שראובן איננו, שיוסף איננו, מה הוא אומר? אנה אני בא! ממה? מהפחד של אבא! אבא יגיד, אתה ואתה מבין מה עשית בלבול היצועי? אתה מבין מה עשית? אילו היה לו לענות שבט, הייתי מעמיד אותו במקום יוסף. אתה הרסת לי את המניין של הבניין של עם ישראל. בבלבול יצועי אביך זה מה שקלקלת, וזה מה שגרמת. אומר ראובן, אני אנה אני בא! מה אני אגיד לאבא? אני עכשיו צריך לתת חשבון נפש על הבלבול יצועי אבי. הלך ראובן ומסר את הנפש שלו למען ההצלה הזאת. זה מה שעשה ראובן. רבותיי, אם ככה נוכל להבין את החשש הגדול שהיה כאן לראובן. אל תשפכו דם, בבקשה, השליחו את הבור הזה אשר במדבר, ויד אל תשלחו בו. והתורה מעידה שהמטרה שלו הייתה להשיב אותו אל אביו. להשיב אותו למען הצילו מידיו להשיבו אל אביו. כי אם אני לא משיב אותו לאלאבא, אז חסר אחד מהגלגלים, חסר אחד מהשעות ביום, חסר אחד מהחודשים, חסר אחד מן המזלות, חסר אחד מצירופי השם, מה יהיה? זה מה שטען יוסף, זה מה שטען ראובן. אנא ממכם, אנא אני בא, איפה אני בא? יוצא שראובן עשה כאן מעשה, על מה הוא חשש? אומר חסם סופר, הוא חשש, שאם יחסר אחד, כמו שאומר הזרע ברך, יחסר בכל הבניין של עם ישראל. הכל נאבד. ואומר יעקב אינו, ברגע שזה קרה, אמר יעקב אינו, נפרצה ברית השבטים. רבותיי, אז מה הבעיה? תיקח אישה נוספת ותתחתן איתה. הוא לא יכול לקחת אישה נוספת. למה? כי הוא נשבע ללבן, שמה? שהוא לא ייקח נשים מעבר על בנותיי, הוא לא ייקח נשים. אז להתחתן הוא כבר לא יכול יותר. הוא לא יכול, גמרנו, אין יותר שבטים. אומר יעקב אבינו, רצו לנחם אותו, וימהל להתנחם, אומר, מה יש להתנחם? העולם נחרב. זה לא נפטר ילד. העולם נחרב. הפטירת ילד העולם נחרב. אבל אין גלגלים ואין מזלות ואין שעות ביום ואין שעות בלילה. הכל נחרב. אלה הדברים שיש לנו פרשת השבוע. נחזור בחזרה לדודאים נתנו ריח, והבטחנו כל מגדים. אם אתם זוכרים עוד. הדודאים נתנו ריח והבטחנו כל מגדים. רבותיי, אדם שמסתכל על מה שעשה ראובן. מספרים לך סיפור. האחים החליטו שהוא מורד במלכות, צריכים להרוג אותו. בא ראובן, אומר, לא, לא, אל תרגו אותו, אל תרגו אותו בידיים. די, יאללה, לא, לא. אל תשפכו דם, אשליחו אותו על הבור הזה אשר במדבר, ויאללה תשלחו בו. יפה מאוד. מה יש בבור? אומר רבי תנחום, לא, לא עם הידיים. בו יאכלו אותו נחשים ועקרבים. אז מה הצלה הגדולה? שלא הרגו אותו, וזרקו אותו לבור של נחשים ועקרבים. מה הצלה הגדולה? הגמרא אומרת, אדם שנפל לבור של נחשים, מעידים עליו שמת, אז מה הצלה הגדולה? מי שמסתכל מבחוץ על ההצעה, אתה אומר לו, שמע, אל תהרוג אותו, מה אתה עושה? זרוק אותו לתוך המקלט, אל תספק לו אוכל. ימות למעלה. חזל אומרים שמוות מרעב הוא המוות הקשה ביותר. טוב חללי חרב, אומרים חזל, מחללי רעב. אדם ש... סובל מרעב, זה יותר גדול מחרי חרב. או אתה הורג אותו, זה מכה אחת, זה נגמר. רעב, השם ירחם. זרוק אותו לבור, אל תיתן לו אוכל, יאכלו אותו נחשים, ימות מרעב. מה ההצעה הגדולה שיש כאן? אבל הקדוש ברוך הוא אומר, אני מודיע לך, אני מכריז קבל עם ועולם. ההצעה הזאת לא הייתה חס וחלילה שנחשים יאכלו אותו. אתה יודע למה הייתה ההצעה? להשיבו אל אביו. הוא רצה להחזיר אותו לאבא, זו הייתה עצה, הוא לא ידע בכלל שיש נחשים ועקרבים. מאיפה יודעים? הבור כן בו מים, אבל נחשים ועקרבים יש בו. מה היה העומק של הבור? 20 אמה, אמר רבי תנחום, נר חנוכה שנחל למעלה מ-20 אמה, לא רואים אותו כסוכה או כמבוי, אז הוא לא ראה.
מה אתה בא אליו בתלונות? היום אתה חכם גדול, יוסף היה שם, היה שם קוברה ופטן ונחש ואחשוב, וכולם היו שם, צרף והקרב, כולם היו בסדר גמור, נפלא. אז לא ידע, הסתכלו בפנים, שמו פנס, חושך, לא רואים כלום. מה אתה בא אליו בתלונות? מהקדוש ברוך הוא, אני מעיד לך. אני יודע מה בליבו של אדם. הוא לא ידע מנחשים, הוא לא ידע מהקרבים, לא ידע משום דבר. הכניסו אותו אל הבור, הוא לא חשב שיקרה משהו. רבותיי, בא הקדוש ברוך הוא ומעיד דבר, מעיד, קבל עם ועולם. אני מעיד לך, שמה? שרצה ראובן להציל אותו. אומר האפיריון לרב גנץ פריד, רבותיי, הדלקנו היום נר ראשון של חנוכה. שעה טובה ומוצלחת, נר ראשון. למה? הקדוש ברוך הוא עשה נס בפח השמן, היה פח שמן שהספיק ליום אחד, ובאר 8 ימים. נפלא, רבותיי, אבל לנו נס יותר גדול. מה נס יותר גדול? 13 אנשים ניצחו רבבות יוונים. 13 אנשים, רש"י פרשת וזאת הברכה, אלעזר וי"ב אנשים, ביחד 13 אנשים, אחד בגימטריה ניצחו רבבות יוונים. זה נס פחות גדול מנס פח השמן? 13 אנשים מנצחים את מה? אימפריה יוונית. עושים זכר למלחמה? היית צריך לעשות פה ברחוב רבי עקיבא, מצד של 13 אנשים עם פילים. נלכו פה ברבי עקיבא, אומרים, זה זכר למחכבים, חשמונויו בונו, שמים אותו מטעם העירייה, מטעם יד נברק, עושים מפעש של פולים, של פילים, ואומרים מילה השם אליי, ויופי. לא עושים שום זכר. שואל הפריון, למה לא עושים זכר לזה? הפריון, הרב גנצר, בספר שלו. רבותיי, שואל הפריון שאלה נוספת. היה קריאת ים סוף, נכון? עם ישראל עבר את ים סוף, הים נפקע. עם ישראל עבר, המצרים שקו. אתה עושה זכר לנס הזה? יש זכר לנס? שביעי של פסח, אתה פותח מים משני צדדים, דליים, ועם ישראל עובר באמצע, זכר, שום דבר לא. שום דבר, אתה אומר אז ישיר כל יום, כל מי שאומר אז ישיר בשמחה, מוכלים לה על כל אבונותיו, נו נפלא, הכל בזה. אתה עושה משהו? שום דבר. פורים, היה גזירה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. מה? למה אתה לא עושה משהו צרמוניה, תצא ברחובה של עיר, קצת איתדיון, כולם יצעקו? שום דבר לא, אתה קורא מגילה 10 אנשים. מודה, מקריא, אתה זו הילולה, אתה לא עושה שום דבר לזכר. מצה, למה אתה אוכל מצה? כי הקדוש ברוך הוציא אותנו מצרים ולא הספיק בצקם להחמיד, אכלנו מצה. אז למה אתה לא אוכל את המצה בכניסה לבית? פרסום אליסה, תאכל מצות. על הפתיח, תאכל מצות, שם ודאי נקים מחמץ. מה הסיפור שלך? לא! מצות אתה לא עושה זכר, קריאת ים סוף אתה לא עושה, אצל המגילה אתה רק קורא. נס פח השמן, יוצאים לחובה של עיר, מדליקים מנורה, חנוכיה, בפינת הרחוב, בפינת כניסה לבית, כניסה לבניין, בחלון, פרסום מליצה. מה קרה? התשובה פשוטה מאוד. אומר רב גנץ פריד, אף אחד לא ראה את נס פח השמן. אף אחד לא ראה. קריאת ים סוף כולם ראו, נכון? קריאת זה רצו להשמיד, להרוג ולאבד, והמן נתלה על העץ, כולם ראו אותו בשושן תלוי על העץ. נפלא. ביציאת מצרים ראית, מלחמה, 13 אנשים ניצחו, כולם ראו בעיניים, הולכים עם פילים והורגים, נופלים ברבבות. כולם ראו, אין שום בעיה. נס פח השמן, מי ראה? כמה כהנים שהיו בבית המקדש, שפכו ונתמלא, מהקדוש ברוך הוא, מה שאף אחד לא ראה, את זה אני רוצה שתעשה מזה זיכרון לנצח. למה? לא ראו, תעשה מזה פרסום מניסה. מאיפה לומדים את זה? אומר הרב גנצרי, לומדים את זה מראובן. למה? ראובן עשה מעשה, אף אחד לא ידע מה שבליבו. אמר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה שתפרסם את זה. אני רוצה שתפרסם את זה, מה? למה נציל אותו מידם להשיבו אל אביו, אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה בבקשה, תצמצם את זה, תפרסם את זה בכל העולם. מה שנראה לך דבר מוזר שעשה ראובן, ראובן תפרסם את זה שהוא עשה את זה כדי להחזיר את זה לאבא שלו. הדודאים נתנו ריח זה ראובן. שמה? שהציל את האח שלו, הציל אותו מידי האחים האחרים, למען השיבו אל אביו. מה לומדים מזה? את נס חנוכה. אם הקדוש ברוך הוא פרסם את המעשה של ראובן, ואמר, אני מעיד עליו שרצה להשיב אותו, מזה תלמד את חנוכה, להשיבו אל אביו, זה היסוד של הדודאים נתנו ריח, והפתחנו כל מגדים. מאיפה לומדים את זה? אומרת הגמרא, נר חנוכה שניחול למעלה מ-20 אמה, פסול כסוכה ומבוי, למה? כי לא שולט את העין. גם בתוך הבור לא שלט העין. בתוך הבור אף אחד לא ידע שיש נחשים ועקרבים. הכל הולך בחד המחתה. לכן הדודאים נותנו ריח. אדם לא רואה מאיפה בא הריח, נכון? אתה מריח איזה ריח של איזה בוסם. אתה רואה מאיפה זה בא? בקבוק של ריח והולך למרחקים. מטר, 2 מטר.
הדודאים נתנו ריח, זה ראובן. הריח שהוא עשה של המעשה הזה הולך למרחקים. כמה ראובן מסר את הנפש שלו. אומרים חז"ל, בוא תראה את בצר במדבר, הוא זכה לעיר הראשונה שעשו לה הרי מקלט בגלל ההצלה שעשה ראובן. זה היסוד הגדול של לימדה איתן הקדוש ברוך הוא. גם דבר נסתר שבן אדם עושה, אומר הקדוש ברוך הוא, עשית בנסתר, אני אגלה אותו. פרשת שבוע, עשה יוסף הצדיק ניסיון של אשת פוטיפר, עמד בזה בגבורה, אמר לקדוש ברוך הוא, אתה כי השדשת את שמי בסתר, מה? אני אפרסם אותך בגלוי. מה עשה לו? הוסיף לו היי בשמו, שנאמר עדות ביוסף שמו. שהקדוש ברוך הוא רואה מישהו שעושה דברים בסתר, הקדוש ברוך הוא מפרסם את שמו, הקדוש ברוך הוא מגדיל את שמו, וזה היסוד של חנוכה. אם ככה למדנו כאן יסוד נפלא להבנה של חנוכה, ואני רוצה לסיים ברשותכם בעוד קטע אחד, לכבוד החנוכה, היות והיה זכר, היה מושג של להשכיחם תוירוסכו, אנחנו נוסיף קצת בתורה, כדי שלא יהיה להשכיחם תוירוסכו. כתוב ברמו בורחיים קופי זין, מי ששכח לומר על הניסים, בברכת המזון, מה עושה? בסוף ברכת המזון, מה הוא אומר? הרחמן, הוא יעשה לנו ניסים ונפלאות, כמו שעשה לאבותינו, בימים ההם בזמן הזה. אחרי ברכת המזון, גמרת את הרחמן, שם עשה דוחף. שואל השערי תשובה בשם הבחור שור, איך מותר לבקש כזה בקשה? הרחמן, הוא יעשה לנו ניסים, כמו שעשה לאבותינו, בימים ההם, איך אתה מבקש כזה בקשה? למה? אסור לאדם לבקש על הנס. למה? אומרת הגמרא, כל מי שעושים לו נס, מנקים לו מזכויותיו, ומה אתה מבקש ניסים? עד כדי כך שיש בחז"ל, שנס זה מלשון לנו, צריכים לברוח מניסים, צריכים לברוח, אז מה אתה מבקש נס? הרחמן הוא יעשה לנו ניסים, כמו שעשה לאבותינו. כך שואל הבחור שור. אומר הספר דברי שאול, אתה צודק, אסור להתפעל ניסים, למה? כי הקדוש ברוך הוא לא רוצה לשנות מדרך הטבע, הקדוש ברוך הוא רוצה שהכל יתנהג בטבע, ואם הוא משנה מדרך הטבע ועושה לך נס, הוא מנקה לך מזכויותיו. אברהם אבינו יצא למלחמת המלאכים וחזר בחזרה, מה הוא אומר? אין לי שום זכויות, הכל נגמר. מה אמר לקדוש ברוך הוא? אנוכי מגן לך, צריך הרבה מאוד. אברהם אבינו אמר, במעשה אחד היה בטוח שהוא גמר, אין לו כבר זכויות. אמר הקדוש ברוך הוא, אל תדאג, יש לך זכויות. רבותיי, אומר הספר דברי שאול, נכון, כל השנה כולה אסור לבקש ניסים, אסור לבקש ניסים, אבל בימים האלה, הימים האלה שהיו ניסים לעם ישראל, זה זמן מסוגל לניסים. מבקשים מהקדוש ברוך הוא, כמו שעשית ניסים, מבקש מהקדוש ברוך הוא, תעשה ניסים, נפרסם את זה. עשית נס בפח השמן, כולנו מודים, על ידי הדלקת נרות חנוכה, עושים פרסום הניסה, לפרסם את הנס. והנס הזה שהקדוש ברוך הוא מביא בימים האלה, הכל יונק מהחשמונאים, הכל יונק מאותם אנשים שיצאו למלחמה, ניצחו, והקדוש ברוך הוא ראה כמה הם עוצרים את עצמם בצרה, הקדוש ברוך הוא הפעיל עליהם ניסים. רבותיי, אין אחד שלא צריך ניסים. מי לא צריך ניסים? זה בבריאות, וזה בפרנסה, וזה בשידוכים, וזה ברוך השם בחינוך ילדים, וזה צריך אותם בפקידת הקרות. כל אחד צריך את הניסים שלו, אי אפשר לפורטם כי רבים הם. רבותיי, זה הזמן לניסים, ואני רוצה, אם עשינו פרסום מניסה, אני רוצה לעשות פרסום מנישה באופן אישי. כתוב בתהילים, מזמור ק"ז, אומר דוד המלך, יודו להשם חסדו ונפלאותיו לבני האדם, ורואים אמוהו בקהל עם, במושב זקנים יללו. הימים האלה קבעום ועשאום ימי הלל והודה. אלה ימים של הלל והודה, ימים של הלל והודה. דבר ראשון, אני רוצה להודות לקדוש ברוך הוא, על הנס האישי שעשה לנו בסייעתא דשמיא. השבוע אשתי ברוך השם חזרה הביתה אחרי חודש שלם שהייתה מאושפזת בטיפול נמרץ במצב לא פשוט לחלוטין. חודש שלם, יותר מחודש, חלק תחילה במחלקה, ואחרי זה שאר הימים, 3.5 שבועות היא הייתה בטיפול נמרץ, וברוך השם חזרה הביתה. עדיין לא חזרה לאיתנה, עדיין צריכה ישועה גדולה, היא יכולה לנשום באמצעות מנשם בלבד, אבל ברוך השם חזרה הביתה, ברוך השם חזרה הביתה, בריאה ושלמה, ברוך השם, ברוב חסדה, ועל זה יודו להשם חסדו ולפנותיו לבני אדם. אני רוצה להודות דבר ראשון לאותם רבבות שומע שיעורים, אנשים ששמעו בטלפון והעבירו את זה בקווי התקשורת של צרי התקשורת השונים, פרסמו את שמה לתפילה, אין ספק שהתפילה פעלה את פעולתה, והקדוש ברוך הוא רחם עליי ועל רעייתי, על רעייתי ועליי, שברוך השם החזיר אותה לאיתנה, וברוך השם החזיר אותה הביתה בשעה טובה ומוצלחת, בימי החנוכה, חודש כסלו, ימים של ניסים. אני רוצה להודות, למצוא את הבמה הזאת, ואומרים לך, אל תהיה כפוי טובה. אנשים שבמשך חודש שלם נלחמו על חייה, ממש נלחמו, פרופסור סורקין, מנהל מחלקת טיפול נמרץ,
יש שם רופא בשם דוקטור זחלקה, ויש רופאה בשם דוקטור כהן, ביחד עם הצוות שלהם, עם אחות אחראית בשם בל הלב, ממש נלחמו במסירות נפש כדי לשמר אותה ולהחזיר אותה בחזרה לאיתנה. ישלם השם פועלם, ותהיה מזכורתם שלמה מעת צור העולמים. אני רוצה לברך גם את שני האחים שמנהלים את הבית חולים הזה, שלמה רוטשילד, הרב שלמה רוטשילד והרב נתן רוטשילד. הרב נתן מוסר כאן שיעור בדף היומי כל יום בשעה 12:30, אפשר לבוא ולשמוע אותו, ממש מוסרים את הנפש למען חולי עמו ישראל. ישלם השם פועלם בעזרת השם, בבריאות איתנה, בנחת, ונזכה כולנו, כמו שהקדוש ברוך הוא עשה לנו ניסים, ככה יעשה הקדוש ברוך הוא ניסים לכל עמו ישראל, ונזכה כולנו לנס הגדול בביאת גואל צדק, אמן ואמן. וחמי הקש אומר, עשה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך בעל תורה מצוות, שנאמר...